כן, כן, אפשר, אפשר. טוב, בית ראשית לרבי ישראל, רשות ראש הכולל, כן, כל אחד ואחד, ראש הכולל הרב הגאון, כל אחד ואחד, כל האברכים, כל הרבנים, כל אחד ואחד, לפי גמדו מעלתו, האורחים, הקרואים, כולם אוהבים, כולם רוצים ככה ביחד להתחזק. אתם יודעים שבאים לדבר אצל האברכים, צריכים לדעת שאצל האברכים זה צריכים לדבר ככה בדברים הגבוהים וכולי, ודווקא אני חושב שהפרשה האחרונה, דווקא פרשת שלח לך אנשים, שם יש הרבה הרבה יסודות בכלל בכל עבודת השם, בפרט שבדור שלנו רואים שאנחנו כביכול צריכים להמשיך הלאה, אנחנו עכשיו מעבירים מה שנקרא מעתיקי השמועה, צריכים להעביר את הדור הלאה. יש מאברכים צעירים שכל אחד ואחד ידוע שפעם באו הורים לחפציים, אמרו לה שיש להם ילד שהוא עושה בלגן, אימפראקטיבי, קופץ, בא, מכאן, וזה קיצור, אבל אדם קופץ, חביבי, אמר להם בחפציים, מה השאלה? אמרו לו, כבוד הרב, רוצים לדעת מתי צריכים להתחיל לחנך את הילד? אומר להם, בן כמה הוא? אמרו לו, בן שלוש, מאוחר מדי. אמרו לו, כבוד הרב שיביקי, מה מאוחר הוא בן שלוש? מה, אמר להם, חבר'ה, חינוך הילדים מתחיל בזמן שאתם הייתם צעירים. אני אומר שאתם צעירים, אז מתחיל חינוך הילדים. לכן, החבר'ה הצעירים, בפרט אברכים צעירים, שאתם יודעים, אברכים צעירים יש אצלם את הנקודה שמצד אחד היה בעולם הישיבות. עולם הישיבות, אתם יודעים, זה מה שנקרא, בגדול, יש מקרו ויש מיקרו, כן? זה כמו גבר ואישה. גבר ואישה, יש מקרו ויש מיקרו, כן? גבר הוא מקרו, מסתכל בגבוה, גבר עוד הוא זורם, הגבר מגיע הביתה, מה היעד שלו? הספה, אוהב את הספה, אתה יודע, הספה קורא לו, הולך לספה, יושב בכיף, לוקח את המשקל שלו, בודק את 10 הבדלים, חבל, חבל, עד לאט, עד שהוא מוצא, כן, צריך לדבר איתו, זה היה כבר ביטול תורה, לאחרונה זה נהיה קשה. בקיצור, לוקח את המשקל, יושב שם וכולי, יושב אצל האישה, שהיא בהביתה, יש לה מלא מיקרו, יש לה מלא דברים, מה עם זה, ומה עם אור, ומה עם זה, מה עם אור, וחייב שזה יהיה שניהם ביחד, כן, דרך אגב, כי אם החיים יתנהלו רק עם אישה, הכל יתקע, הכל יתקע, כל הזמן תהיה תקוע, כל הזמן יהיה תקוע. אצל הגבר, הדברים זורמים, כן, אני תמיד נותן דוגמה, מה ההבדל בין גבר לאישה בקו ההלכה, אני עולה שאלות בקו ההלכה, גבר שואל שאלה בקו ההלכה, אין לו כוח לשאול את השאלה, אתה גבר אין לו סבלנות לשאול, אז למשל הוא רוצה לשאול על כוס מים חייבת גילה או לא, אז הוא שואל הרב, מה הדין של זה? עכשיו אני לא רואה את הכוס, כי אני על הקו, כן? מה הדין של זה? רגע, אני לא רואה, צדיק, דבר? לא, מה הדין של זה? טוב, אז הוא מדבר, מה הדין של זה? מה זה, איזה קורס וכולי, אישה שואלת שאלה, לא נגמר השאלה, שימו לב, אישה שאלה אותי בקו ההלכה על צ'יפס שנפל לצלחת חלבית, האם הצ'יפס חלבי או לא? שאלה פשוטה מאוד, צ'יפס נפל לצלחת חלבית, האם הצ'יפס חלבי או לא? שימו לב, אישה שואלת שאלה פשוטה של 8 שניות, בואי נשאלה את הרגע, צ'יפס שנפל לצלחת חלבית, האם הצ'יפס חלבי או לא? 8 שניות, שימו לב, כמה זמן לוקח לאישה לשאול את השאלה? שלום כבוד הרב, שלום, בוקר טוב, בוקר טוב. אפשר שאלה? כן, לא מפריע? לא, לא, אני יודע שהזמן של הרב יקר, אני יודע, לכן אני הייתי אסתקתקי, אחותי זריז, כן? בקיצור, היא מתחילה לשאול את השאלה, כבוד הרב, קמתי בבוקר, מאוד מאוד התחשק לי צ'יפס, ואז היא אומרת לי, האמת שאני והילדים חולים על צ'יפס, רק בעלי שיהיה בריא, הוא לא כזה עם צ'יפס, נראה לי שאני יודעת למה, כי פעם בעלי עבד בשיפסריה, ואומרים, שמי יישר כוח, תודה רבה, אבל ככה. ואומרים שמי שעובד בשיפסריה, אז הוא גם אומר צ'יפס, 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 אז לכן הוא לא כזה עם צ'יפס, אבל זה מעניין, יש לי חברה שגם בעלה עבדה בשיפסריה, כן? ודאפי הוא חבל על הזמן. עכשיו אני כמו חונדול, הייתי בטוח זה שאלה בלכות נדרים, אמרתי רגע, שנייה, שנייה, רגע, שנייה, את אוהבת צ'יפס ובעלך לא אוהבת, לא, ברב, לא. שאלה פשוטה מאוד, הצ'יפס נפל קצת על חלבית, אבל גברת, יכלנו להוציא כל 5 קונטרסים, כן, הצ'יפס שלה כתוך, אבל מה, מה זה גברת, זה סריה, זה אישה אישה, כל דבר היא שואלת וכולי, והכל תשמור, הוא נתן לה את זה, הרמב"ם כותב ככה, והרמב"ם, למה אישה היא תקועה כביכול? הוא אומר, בגלל שהיא צריכה לחנך את הילדים, אתה יודע, אם אנחנו גברים צריכים לחנך את הילדים, והם יוצאים חרשים אילמים, אין לנו כל היום סבלנות, אתה יודע, אבא אפשר לדבר איתך מחר, אפשר לדבר איתך אחרי שבת, אפשר לדבר איתך אחרי החגים, בטח רק תבחר חג, דבר איתי אחר כך, אתה יודע, אבא אין לך, אין סבלנות, אין סבלנות, אתה יודע, האישה מדברת ולאט לאט וכולי, זה עולם אחר, לכן בגלל שהיא צריכה לחנך את הילדים, ודרך אגב, קצת בשנים האחרונות, בשנים האחרונות, הרבה אנשים חושבים שאישה, שגבר שיש לו סמארטפון זה בעייתי מאוד, אבל אישה לא כזה נורא. הרבה אנשים, מה יש? יש לה כבר סמארטפון, מה קרה? הסקרים שכל מי שקצת מתעסק בזה ויודע ומבין, מראים שאישה באינטרנט זה הרבה יותר גרוע מאשר גבר, כן? עזבו את הנקודה שפגם העיניים ושמירה את העיניים של זה גם יש ברחוב, כן? אבל הקטע של ההתמכרות אצל אישה זה הרבה יותר קשה, לכן אם אתה שואל מה אתה הכי גרוע, גבר שיש לו סמארטפון לאישה, אישה זה הרבה יותר גרוע, אבל למה? אישה מתחברת, אישה יש לה טבע,
כשהיא מתחברת לדברים, גבר, זה נטו יצרה, זה גרוע מאוד, אבל זה נטו יצר, הוא לא מתחבר, זה יצר, הוא כמה שהוא יותר עם זה, אז הוא מתמכר לזה, אבל עדיין זה יצר, אצל אישה, זה היא נכנסת, כן, היא נכנסת בפנים, והרבה יותר קשה להוציא אישה ממכשירים כאלה שהם שרוצים מכשירת גבר, כן, אישה, היא מתחברת, כן, היא מחייכת פתאום למכשיר, מה קרה? כתבו לי שאני יפה, בסדר, צחקו איתך, קצת חושבו, מה קרה, מה קרה? סתכלי במראה, יש לך אומץ, את נוגעת בחוד הסביבה, כן? יש לך סטיקר על המראה, כבר אומרים, מה את מדברת, כן? לא, בקיצור, כתבו לי שאני יפה, לא שרקו לי, כן, כן, גרקסיה, כן, כן, נאבד, זה היה לי עדיף רבה, אישה היא מתחברת, איזה בעיה, בעיה קשה מאוד, אבל הבית זה מצוין, הבית זה מצוין, כי אישה מעמידת הבית, זה נקרא שאישה עם מיקרו, מסתכלת בקטן, על הקטנות. אישה בדרך כלל היא לא מאושרת, אף פעם לא שמחה, כן? ברוך אתה אדוני. שואלנו מלך העולם שהכל נהיה מתרוך. אישה היא בדרך כלל לא שמחה, לא מאושרת, למה? שאל אישה, כן, מתי לך בא לי יום טוב? זאת אומרת, לי יום טוב, לא, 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 לא היה לי משהו מושלם, לא אסמר גבר ועזורם. גבר יגיד, מתי? שהייתי רבה, כי היה תענות חווה יבן, הם טיילים, עם הבחורי ישיבות, אתה יודע, הם בודקים את הארץ, חורשים על הארץ, הולכים לכאן, מורסים וכו', וסוחרים רכב, אתה יודע, בחור ישיבה שהוא סוחר רכב, אז הוא בודק, לאן הרכב יכול להגיע, לאן חשבתי שהוא יגיע, בסוף הוא לא יגיע, כן, אתה יודע, הולכים ולשים את הרכב, חבל, לא, אצל הסינים, מטבילים את הרכב בתוך מעיין, אתה יודע, אתה לא יכול לנסוע על רכב שהוא לא דמול, זה רכב קליפה, בקיצור, השיח הזורמים, אבל אישה אין לה יום טוב, למה? כי היא צריכה שהכל יהיה מושלם, כי אישה זה מיקרו, הגבר הוא מקרו, ודרך אגב, חייב שיהיה בבית שלהם, כן? כי אם ראינו רק אנחנו, אז זה עפיפונים, הבית לא מתנהל, ואם הייתה רק היא, הבית לא היה רץ, איך אפשר להתנהל בבית שכל דבר נתקעים? חן הגבר מריץ את העגלה, ואישה תוקעת, הגבר מריץ את האישה תוקעת, וכמה, זה אבן עזרא הידוע, כתוב בחז"ל, לא כשים את הזכה עזר, כן, לא תביא את אותו מבדו, ועשה לו עזר כנגדו, חז"ל אומרים זכה עזר, לא זכה כנגדו, מראה אבן עזרא זה דרש, כן, לא כתוב ככה, לא כתוב אם זכה עזר, לא זכה כנגדו, כתוב, עשה לו עזר כנגדו, מראה אבן עזרא, העזר האמיתי זה הכנגדו, שאתה אומר לא והיא אומרת כן, שאתה אומר כן והיא אומרת לא, וככה ומסתדרים ויודעים להסתדר, כמו שאמר רבי שלמה זלמן ארבך, שלריב אסור, כן, להתווכח חובה, כן, מה הסורת, מה, אפשר להסתדר בבית? אתה יודע שסיפור ידוע מרבי שלמה זלמן ארבך, שבהלוויה של אשתו אמרו לו תבקש ממנו מחילה, הוא אמר אין צורך שאני מבקש ממנו מחילה, מעולם לא פגעתי בה, מעולם לא פגעתי בה, וגם היא לא פגעה בי, כן, כשאני נמצא בציבור הכללי, אני שואל מי יכול להצביע שהוא לא פגע באשתו בחודש האחרון? ואז אף אחד לא מצביע, ואני אומר, מי יכול להצביע שהוא לא פגע באשתו בשבוע האחרון? ואף אחד לא מצביע, אמרתם, תרגעו, שימו לב שאני גם לא מצביע, כן? ככה אני אומר לה, כן, שירגעו, שיהיה בנחת, כן? אני גם לא מצביע, אישה זה אישה, מה לעשות, אני נפגע, מדברים קטנים וכולי. לכן זה קשה, רבי שלמה זלמן ארבך אומר, חביבי, לא פגעתי בה בחיים, היא לא פגעה בי, אין צורך להגיש מחילה. ואז היה לו איזה תלמיד שהתחתן, רבי שלמה זלמן ארבך. ואחרי איזה שנה, הוא שאל אותו, רבי שלמה זלמן, מצא או מוצא, אמר לו כבוד הרב, מה זה מרצה, מה זה מצא, מצא אישה, מצא טוב, חבל על הזמן, מצא עם שוקולד, יותר טוב, אבל מצא, חבל על הזמן. אמר לו, רגע, מה, אמר לו, כבוד הרב, אין ויכוחים. מה שהיא אומרת, אני אומר כן, מה שאני אומר, היא אומרת כן, אדוני, yes, sir, בקיצור, חבל על הזמן, זה אומרים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. מה זה כל חתן? לחתן יש קול? אם יש לו קול של אדם שרוצה טרמפים של איזה כאילו אחר כולו רבי עם חולות, כאילו אתה מגיע לילה, ואם יש תקלה גם איזה קול של גבר, מה זה קול ששון וקול שמחה, קול חתן וקול כלה, מה יש איזה קול מיוחד לחתן ולכלה, יש איזה קול מיוחד? מה הפשט? אומר שלמה זלמן ארבך, ברכים את החתן והכלה, בדרך כלל בשנה הראשונה יש קול חתן, מה זה קול חתן? החתן אומר לאשתו, את כלה, עזבי, אני אוריד את הזבל, את כלה, היא אומרת, מה פתאום? קול כלה, אתה חתן, מה פתאום? אתה חתן, דומה למלך? כן, דומה, רבק זה מלך אמיתי, החתן דומה, כן, אתה דומה למלך, מה פתאום? אתה חתן, מה פתאום? את כלה, אתה חתן, הם רבים, מי יזרוק את הזבל? הכוונה, הוא רוצה הוא לזרוק, והיא רוצה לזרוק, למה קול חתן וקול כלה? אחרי שנה, היא אומרת לו, זרוק את הפח. זבל, אני רושם את זה כאילו זרוק את הפח, אני רושם את זה להגיד איפה הוויכוח שהיה. אנחנו מכירים את החתן והכלה שישמע בבית הזה כל הזמן, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, ש-30-40 שנה עדיין היא הרגשה של חתן וכלה. כבוד הדדי, ככה אמר שלמה זלמן ארבך. אומר, זה יפה מאוד לא לפגוע, אבל לא להתווכח? איך אפשר לא להתווכח? אומר, דרך אגב, לא באתי לדבר שלום בית, כי זה דוגמה לכל, אתה חושב שזה הכל קשור לכל, כן? אומר, שלמה זלמן ארבך, אין לי דרך לא להתווכח, זה בא מבני ברק. והיא מירוחם. להתרבר בבני ברקי ואחד שבא מירוחם. אתה יודע, זה... בני ברק זה אש! בני ברק זה אש! עכשיו בבני ברק זה חצות לילה של אתמול עדיין. אנשים מתאפסים וכולי, אני חוזר מהרצאות, 1-2 בלילה, לא מבין מה חזרתי.
לפני כמה שנים, מצפת, היה קמפ בין הזמנים, של איזו ישיבה בחספין. אתה לוקח באטלס שמאלה בסוף העולם, שם זה נגמר שם. חדרתי ברבע לארבע, והתפללתי מעריב. חדרתי ליצקוביץ', היה שישה שלא התפללו, ועוד ארבעה. לא, באו להתפלל, ועוד ארבעה שהיו שם באו לשחית לו. הם מוכנים להשתים לנו את המניין. למעריב. בא איזה ליטווק אחד, אחד צדיק, אתה יודע, שהוא מעשר בפפלות, הוא לא מטלטל אפילו ביום חול, אתה יודע, הוא צדיק, יש לו עירו, מעשר לנו למטבח, אתה יודע, הוא שותה בנטלה, עכשיו בשמיטה הוא מתמנה בגניזה, כי אם שאתה יעד שואל סרבדין, אתה יודע, הוא צדיק, חבל עצמן, אתה יודע, צדיק, צדיק, באמת צדיק, והוא לא מוכן, אם שתברו בסימן צדיק, הרי אומר שתפילת 18 צריכים לעמוד 10 ביחד, כן, לא סוברים שזה שישה, אלא 10 ביחד, לכן הוא אומר, אני רוצה 10 שלא יתפלל לו עמוד לשמן שמה. רבע לארבע, בואי, שחרר אותי לשמחר, רבע לארבע, אני חצי הכלל, אני רואה את ה-X סיגול, רוטו 80, אני ראיתי כפול 60 במילה, אני רואה שהייתי עייף. הוא אומר, לא, חייב שיהיה 10, אחר כך ככה, אמרתי, טוב, אני תקע איתו עכשיו רבע לארבע. רבותיי, חבר'ה, וואלה, הוא צדק. אתה יודע, תוך 4 דקות הגיעו עוד איזה, זה, אתה יודע, אני מסתיים 18, זה 30 איש מאחוריי. רבע לארבע, איצקוביץ', רבע לארבע, יש שם עניין אחרי עניין, עניין אחרי עניין, רגע, מי שלא יתפלל מנחה של ראש השנה, יש שם עדיין, רגע, זה שם, זה, שם גם כל האיצקוביץ', אתה יודע, זה הכל ניסים מעל הטבע, אתה יודע, בברז אין מים, במגבת יש מים, אתה יודע, בברז אין מים, במגבת אתה יכול לטבול, יש שם מהאוכלתי בצנוריות לפחות, בקיצור, אבל, אבל, בקיצור, רבי ישראל, אני חודר שוב פעם, חודר, אז כמו שאמרתי לכם, שבן אדם, אז היא בבני ברק, היא בבני ברק, כולו תוסס, כולו אש, והיא מירוחם. ירוחם, אתה יודע, זה שנתי כזה, אתה יודע, יש להם בית, עבודה, עבודה, בית, כולל, עבודה, מכולת, בית, בית, כולל, בית, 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 מכולת, מכולת, בית, בית, כולל, כולל, בית, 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 כולל, בית, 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 מה יש להגיד? היה איזה אחד בירוחם רצה להתאבד, אז הוא הולך לכביש, ידרסו אותו, בסוף הוא מת מרעב, אתה יודע, גם לא באו לדרוס אותו בסוף, כי חבל הבא, אתה יודע, שעשו סגר לילי שם על הדרום, בקורונה, אז ביבי אמר מי שבע, אז התקשרו אליו בירוחם, מה נעשה מי שש, אתה יודע, כן, אתה אמר מי שבע, אצלנו גם שש, עסק זה גולגר, אתה יודע, לך תחבר אחד מירוחם, לאחד מבני ברק, לך, זה לא עובד, חייב להתווכח, השאלה איך מתווכחים, כן? רבי ישראל, אבל בואו שנייה אחד את המסר שאמרנו קודם, יש מקרו ויש מיקרו. אותו דבר זה בכולל. כולל, כולם באים, אתה מגיע כולם, חולצות לבנות, מרנסיים שחורות, חליפה, מגבל. כולם בסדר, כולם בסדר, פחות או יותר, כן, אלא אם כן זה כל זה של חבר מודרניים, שגם המגבל זה לא בדיוק מגבל, והמכנסיים זה לא מכנסיים, זה טייץ, אתה יודע, הוא רק קופץ, הוא לא יכול ללכת כל שום דבר, כן? ובקיצור, אתה יודע, יש שם מופלה חדשה, אתה יודע, גם בלי גרביים, עושים לבוד מהמכנס לנעליים, כן? אלא אם כן יש לעמוד באמצע, כאילו זה הפסק, יער בן שמן, כאילו ארבע על ארבע ברום עשרה. בקיצור, המצב, אבל זה מה לאברכים נורמטיביים שאין להם חסכים בעבר, אברכים שלא מוגדרים ברווחה בתור ילדי חצר ראשי דבות חסרי צעצועים בילדות, אלה שהם נורמטיביים, הולכים את הבא, מגיע לקרואילה לכאורה, כולם אותו דבר, אבל כמו שאתם יודעים, יש מקרו ויש מיקרו, וואי וואי וואי, מה הפשט? יש מקרו ויש מיקרו, ואני ברשותכם, תכף מתרץ את הרב מסביר טוב טוב, משחיז את המקרו ואת המיקרו, אבל לפני כן יש לי הקדמה להדרשה, הקדמה להרצאה, שימו לב טוב טוב והכל קשור כמו שאתם יודעים, שימו לב טוב. בקיצור, עם ישראל, כשמוך אומר למשה רבנו, שלח לך אנשים ותור את ארץ כנען, לך תתור כדי איש אחד, איש אחד, למטה אבטר ואותם תשלח וכל נשיא בהם, משה רבנו שואל, רש"י אומר, שלח לך לדעתך, ווזי תריח מה שאומר לדעתך, יש דבר שמשה רבנו יעשה בלי הקדוש ברוך הוא, מה זה לדעתך, מה הפשט? הרבה פשטים, יש פשט יפה של הרב הקדוש מסטרוצה, אומר הרי יש קושיה גדולה, הרי מה כתוב שיש קל וחומר, המרגלים לא עשו קל וחומר, איזה קל וחומר? מה קל וחומר? כן, אם משה רצו לו, בירם, שדיברה באחותה, במשה רבנו, כמה היה את משה רבנו, זה אח שלה, והיה צדיק וכולי, ותראה מה קרה לה, שהיא צדיקה, התכוונה לשם שמיים, ואתם ככה מלכלכים? אז כולם שואלים שהקל וחומר פריחה, קל וחומר הוא מה? היא דיברה על בן אדם קדוש, מה אנחנו דיברנו עליו, על עצים ואבנים? דיברנו על אדמה, איזה קל וחומר המגיל צריכים ללמוד? היא דיברה על אדם שמה, על אדם שהוא קדוש, על בן אדם, אנחנו יוצאים אבנים, מה הבעיה? אומר הרב הקדוש באסטרופסה, פשוט מאוד, משה רבנו, הוא היה נוותן, ואיש משה ענה מכל האדם אשר בני אדמה, משה רבנו היה, כל דבר שהוא על האדמה, משה רבנו מתחת לאדמה. ממילא משה רבנו השיב את עצמו, עצים ואבנים, עצים ואבנים, כל מה שיש בעל האדמה, אני מתחת לזה. אז משה רבנו השיב, ולכן הקל וחומר צריכים ללמוד. מה היא דיברה על משה רבנו? משה רבנו זה עצים מאבנים, זה עפר, אז גם אתם דברים על עפר, אז היה כאן קל וחומר ללמוד ואין כאן ברכה. לכן אמר לקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שלח לך לדעתך, אתה לדעתך חושב שאתה מבטן גדול ועשת בגדר עפר,
אז לפי שתתם, רגלים לא ידעו, כי עשו קל וחומר, כי אתה חושב שאתה אפר, ואז יהיה להם קל וחומר, שכמו שהיא דיברה על אפר, ונענש, שאגב, אנחנו מדברים על אפר, ונענש, אבל אני יודע שאתה גדול, אז רק לדעתך, אני יודע שאתה לא אפר, אתה אדם גדול, לכן לדעתך, אם אתה שואל אותי, אל תשלח, כי הם לא מחזיקים אותך אפר כמו שאתה מחזיק את עצמך, ככה אומר, הרב הקדוש באוסטרובצר, זה יפה, זה נחמד. אבל עדיין צריך להבין מה הפשט, זה וורט יפה, זה לא הפשט. מה הפשט? שלח לך, מדעתך, אני לא מצווה, אני רוצה להגיד עוד וורט בזה, אבל עם הקדמה קצרה. אתם יודעים, יש ישיבות, שבישיבות יש שם שפיצים, מה שנקרא, כן? כל ישיבה יש את המתמיד של הישיבה, המתמיד, המבקש, המתמיד, הצול, תמיד קרה, כל ישיבה יש לה את כל העניינים. בא איזה אחד, בא לה ראשי ו... מה לי, תן לי את הפגז. תן לי את הפגז, אבל פגז אמיתי, כן? לא כמו החבר'ה האלה שאומרים שהם פגזים, כן? מי שהיה מבורטי וזה, אפילו יותר שאומר את החתן שלנו, אחרי זה אתה קורא את הבן אדם, אחי, שלושה סדרים ישן. סדר א' הוא ישן בעיון, סדר ב' הוא ישן בבקיאות, סדר ג' עושה הכנה לכרית, אתה יודע, ראש ישיבת פריט, חברותא של המנח, הוא גם חיבר סבר שוט, דוך לפוך, אתה יודע, בן אדם תמיד יש לו תמונה של דרדסים על הפנים, אתה יודע, נרדם על הכרית של חת חתול, אתה יודע, בן אדם כל הפן ככה, אבל באו למשגיח, אמרת שהוא פי, אומר, כן, התכוונתי פקי עלק בקי, כן, זה הכוונה, זה מה שהתכוונתי, זה פי פקי עלק, אגרה, אתה לא יכול לדעת מי באמת, אי אפשר לדעת, כן. אני תמיד מספר שהרב תולדנו, שירית יוסף, הוא לא היה משקר, לא היה משקר. אם החתן היה בטלן, הוא היה אומר לאבא, זכית ושקת בוכה אדמה. קיבלת על חלק בוכה למתנה, היום זה עולה יקר, פה קיבלת את זה בחינם. כן, בבקשה. יום אחד היה חתן בישיבה שהיה בטלן, מה זה בטלן? בטלן. והוא ביקש הרב תולדנו שלא יעבירו לו אותנו לטלפון לשיחה, כי הוא לא רוצה לקלקל. הוא אומר, אף אחד לא תיקח אותו אם אני אדבר, אל תעמידי בניסיון. מה, השמיים הוא יתרס. יום אחד הרב תולדנו היה שם באזור, בדיוק ביום של הירוסים. ואמרו לו, רב, שהוא אחד הבחורים של הישיבה שהוא יתרס, אמר, אני אכנס, הוא לא יודע שזה הוא. הוא נכנס, הוא קולט שהוא באירוסין שלו, וכיבדו אותו לדבר. הוא אמר איזה וורט, והוא ניסה לחבר את זה אל החתן. זאת אומרת, גם החתן שלנו, הוא כמו עמוד בישיבה. כל הקהל חשב עמוד התווך, אבל רק הרב והתלמידים ידעו, שכמו שעמוד הוא 30 שנה מהשיפוצים לא עושה שום דבר, גם החתן דנן לא עושה שום דבר, וכאילו חתנים. טוב, אמר לה, ראשי ותן לי חתן. שיהיה איזה אחד שפיץ של הישיבה, משהו חבל, אז מה, תן לי אחד חדה. טוב, אז הוא אמר לו, קח את השפיץ, הוא אומר לו, שמע, השפיץ הזה זה יקר. אתה יודע, זה יקר, זה 800 אלף דולר. או שאתה רוצה לקחת שתי ספרדים ועוד אחי 50 אלף שקל, כן? אמרתי לו, זה 800 אלף שקל, זה שתי רדמים במבצע, כן? יש לנו חדל, חביבי, 800 אלף דולר. וואי וואי, הוא אמר, שמע, אין בעיה. אבל אני גם רוצה, כי כל החברים שלי הם עשירים גדולים, ויש להם חתן את המתחרם, אני גם רוצה. קיצור, רבו ישראל, מגיע חתן לבית, מראה לו חדר בקוי בגודל הזה, מלא ספרים, מזגן, יש לך פה מטבח שלך, בוקר, צהריים וערב ארוחות, אתה מסודר, יש לך 10 שנים עליי. הוא אומר, כן, הכל בסדר, איפה הכלה? הוא אומר, אין לי ילדים. הוא מחפש את המצלמות של הפספוסים, אתה יודע, כן, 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 כן. הוא אומר, אין לך ילדים, כאילו, והכל בסדר, אתה כאילו, יש לך תואר BA, ראשי דמות בוגר אברבנאל, או שאתה כאילו, כשאתה קם בבוקר מיד אתה עושה, יש אתה מטומטם או שלוקח הזמן, יש כאלה, כאילו, על הבוקר אתה זוכר שאתה מטומטם או שלוקח הזמן. הוא אומר, לא, אין לי, הוא אומר, אם אין לך, אז מה הבאת חתן? הוא אומר, לא יודע, כל החברים שלי יש להם חתנים, תלמידי חכמים. הוא אומר, כן, אבל יש להם כלה. וואי, זה מוסר גדול, אחרי שבועץ. כן, כולם קיבלנו את התורה וכולי, כולם, כן? אבל מה, כולנו היינו חתנים, באים, מסתדרים, גם מי שהחמיר לא להתגלח עד שבועות, להתגלח עד שבועות, להתגלח. באנו חתנים, איפה הכלה אבל? איפה הכלה? איפה התירה? איפה הכלה? עבר שבועות, יש רפיון וכולי, איפה התירה? זה אחד. שתיים, הייתה איזו ישיבה אחת, מיוחדת מאוד, מיוחדת מאוד, שמקבלים בישיבה רק את השפיצים, רק את השפיצים. בואו נגיד פונוביץ', כן? אמרתי לכם פעם שהיה איזה ספרדי אחד, בוזגלו, רצה להתקבל לפונוביץ'. אז הוא אמר שלום, אני רוצה להתקבל לישיבה. המשגיח אמר לו, יש לנו כבר טבח. הוא אומר לו, אני רוצה ללמוד. הוא אומר לו, הטבח לא רוצה ללמד את הטבח בחוץ. הוא רוצה להישאר הטבח הבלעדי. הוא אומר לו, אני רוצה ללמוד תורה. הוא אומר לו, תורה,
סליחה, מחילה, הייתי מאוד רוצה, אין לי משהו נגד ספרדים, להפך, יש לי הרבה נגד, אבל אתה יודע, אין לי מקום במסוודרש. אמר, מה הבעיה? אני מסתנו מהבית. אמר, לא, אין לי מקום בפנימיה. אמר לו, מה הבעיה? אני אביא מזרון מהבית. אמר לו, לא, אין לי מקום בחדר אוכל. אמר לו, מה הבעיה? אני אוכל פלאפל. אמר לו, לא, לומדים גם ביידיש. אמר לו, מה הבעיה? אני לומד יידיש. אמר לו, אחי, עברית אתה לא קולט. אני שם אומר את חפף, אתה לא קולט. כן, הנה שאתה רוצה, חביבי. עברית אתה לא קולט. אתם יצאו רבותיי. הייתה ישיבה, אתם יודעים איך ישיבה נהיה טובה? קודם כל לא מקבלים אף אחד. לא מקבלים אף אחד, זה אומר שזה ישיבה הכי טובה שלי. ישיבה שלא רוצה ללמד תורה, זה ישיבה הכי טובה שלי, כן? לא מקבלים כאן אף אחד, רק! זה מי שהעיפו אותו וחזר וליקק, אז יש מצב. טוב, ישיבה חזקה ביותר, רעת לאט, נהיה שם לישיבה, ככה בונים ישיבות, דרך אגב, לצערנו הרב, כן? ככה, לא מקבלים, לא מקבלים כמה שנים, ואז נהיה שם, לא מקבלים, נהיה קשה, ואז יש זה. טוב, נהיה שם שרק התותחים מגיעים, באמת זה ככה היה. יום אחד הראשי מתקשר ללמד, כיתה ח', אומר, סליחה, הראשי מישיבה גדולה מתקשר לישיבה קטנה, מתקשר בו, אומר, נו, יש פה איזה בחור אחד שרוצה להתקבל לישיבה אצלנו, שלנו, איך הוא? אומר לו, למד, שמע טוב, אחי. זה היינו הגדול הדור של הדור הבא. פגז! ש"ס מהלך, בבלי, ירושלמי, אתה יכול לשאול אותו מה שאתה רוצה. שיעור ג' ישיבה קטנה, הוא עולה לך עכשיו לישיבה גדולה מפורסמת, תדע לך, כמה שאתה מחזיק בעצמך עם אף למעלה, בחיים לא היה לך אחד כזה בישיבה. שולט בכל התורה כולה. בדרך אגב, בדרך גם טור, בית יוסף, רמב"ם, שולחן ערוך, בדרך הכל! הוא אומר, יא בוי, ערני, שלח אותו. שולח אותו, הוא לומד איתו, באמת, רואה הילד, טק, טק, פום, פעם, פום, פעם, פום, פעם, טק, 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 שאתה ראשי ומנסה לבחון, וראשי ומסכן, יודע רק את הדף-ט, אתה יודע, ראשי וכאילו, ראשי יודע מי דף-ט, אתה יודע, כן, אבל כן, הוא מתחיל רמב"ם, הוא חושב, כן, אבל צודק, צודק, אבל מה, הוא אומר לו, אתה זה מפורסם, כן, מפורסם, וראיתי את זה במפסם, כן, אבל מה, הראשי יודע, הוא נמצא הדף-ט, והוא אומר, טק, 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 ראשי עושה לו שפה יפה מאוד, ואיך הבנת שאתה קצייס? הוא אומר לו ככה וככה, ומה אתה, אתה פלא, אתה היית אבני נעזר, הוא כככה. קיצור, עשה בית ספר. ראשי משמח, אומר לו, נו, מה מביא בחור כמוך, אזרחי ישראל, לישיבה שלנו? הוא סיפה שיגיד לו, מה זאת אומרת, הישיבה הכי טובה, עכשיו הוא רוצה לגדול. מה אמרו, להגיד לך את האמת? שמעתי שיש לכם אוכל של הסמכות. יש לי חבר למד פה, אמר לי שהחצינים פה זה מספר אחת. אני מאוד אוהב סלט חצילים. ושמעתי שאצלכם השף עושה את החצילים, מביא אותה באי, וזה בא לך ככה בירידה עם המלח, זה חבל על הזמן. ושמעתי שיש פה גם דברים טובים, גם הפיצות שמעתי חזקים בלילה, וזה נכון שיש מלח ביום שישי, זה הבעיה, אני מאוד אוהב מלח. התחיל לדבר איתו על מאכלים, וכמו שהוא שולט בש"ס ככה, שולט במאכלים. תשמע אחי, אני הייתי פעם בקופיקס. וזה לא דומה, תשמע, לא דומה, אחד לי פעם בקופיקס, לא דומה, כשאתה הולך לקופיקס, אתה מבין, הערך של הקופיקס זה חבל, זה כמו אייסר, אתה תדבר איתו, תדבר איתו מאכלים, הראשי ואומר לו, נו, ומה זה קשור לישיבה, אומר, בישיבה, טוב, הראשי ואומר, תשמע, כנראה לא תקבל, בסדר, זה גאון, אבל יש לו איזה, תאוות אכילה, הוא קשר לאבא, אמר לו, אבא, על אבא, אבל תשמע, בטח שאני אקבל אותו, אבל מוזר לי הבחורצ'י כזה, מוזר לי הבחורצ'י כזה, אמר לו, למה? אומר, למה? כי הוא מדבר פה על אוכל, אמר לו, האמת כן, הבן שלי מאוד אוהב אוכל, אני אגיד לך את האמת, ואני שמעתי גם, בבית אצלנו מאוד אוהבים אוכל, ושמעתי גם שעשרים חצילים, אני יכול גם לבוא קצת איתו וזה, אתה יודע, אני גם... יש מצב, כי אני גם אוהב את החצילים, אשתי עושה את זה יפה ככה, קרמל כזה, אבל אם אפשר להגיע לכם, ושמעתי שיש לכם גם זה, מה שמעתי יש לכם ביום חמישי, אוכל בוכרי, אוסבו, שבלו, בש, מנטו, קודקוג'ה, שמות שם על אחרי חבלה, אבל אוכל טעים. אני בא, אני בא. הראשי מנתק, אומר, יא בויה, יא רני, יא צ'יצ'ו, יא שאווה, יא צ'פליקה, יא דרבקה, יא חלאולה, יא אמזלג, מה הולך פה? תגיד לי, מה הולך כאן? שלא הולך. מה הולך כאן? מה הולך פה? תגיד לי, מה הולך? תגיד לי, מה, הבן אדם רעב, ואבא שלו תאב, חביבי, תראה מה הולך כאן? רבו ישראל, עד כאן, זו השאלה. תגיד לי, אתה כזה גאון, כזה גאון, זה מה שבנות לך עכשיו בחצילין, כזה גאון, אני מדבר איתי עכשיו במבצעים בקופיקס, לעומת הישיבה, שהאיסקפה בישיבה יותר טעים מהקופיקס, כזה גאון! רבותיי, אתם יודעים מה כל זה קשה? זה פשוט מאוד, כל זה מזכיר את הכניסה לארץ ישראל. ארץ ישראל כתוב ברמב"ן, לפני הרמב"ן, כתוב בשולחן ערוך, שברש ומחת, שאסור להפליג באונייה לפני שבת, אבל אם מפליג בחוץ לארץ ישראל, מותר גם בערב שבת. אומר המשנה ברורה, על פי הראש,
שגם לטייל בארץ ישראל זה מצווה. אפילו 400 אדם מטייל בארץ ישראל, אפילו שאתם רואים את זה בראש מוחת, שאפילו 400 בארץ ישראל זה מצווה. רבי נחמן ברסלב שהגיע לארץ ישראל, הוא אמר שהוא עשה 400, הוא אמר, השגתי כבר מה שאני צריך להשיג. השגתי כל מה שאני צריך להשיג בתורה, בקבלה, בעניינים. בכלל, אוויר עד ארץ ישראל מחכים, הגמרא מסרת מכות שם, דף י"א ועמוד א', הגמרא אומרת שאם היה בייס דין, שגמר דין, אי אפשר לבטל את הגמר דין, אלא אם כן זה בית דין מחוץ לארץ, שגזר על הבן אדם שחייב מיתה, והבן אדם ברח לארץ, תעשו דין מחדש, למה? אולי בזכות ארץ ישראל הוא יצא זכאי במשפט. ארץ ישראל היא יפה וגם פורחת כביכול, כן יש פה כביכול חבל על הזמן. ארץ ישראל יש לה משהו מיוחד, שיש לה, הגמרא אומרת, משום אוויר עד ארץ ישראל, משהו מחכים. הרמב"ן כותב שנכנסים לארץ ישראל מקבלים קדושה כל הגוף, כן, זה כמו בן אדם בסוכה, שאדם בסוכה הוא רטוב במצווה, ככה אדם בארץ ישראל וכולי. אז אם כן, משה רבנו שולח את המרגלים לארץ ישראל, ארץ שהתורה שם היא אחרת לגמרי, כן, התורה של ארץ ישראל וחוץ לארץ זה שתי עולמות. רואים את זה בחוש, דרך אגב, בכהל הקודם שלמדתי, היה לנו אברך שהגיע הגירה מארצות הברית, הוא הגיע לכהל, הוא ראה, אתה יודע, בכהל אצלנו אתה יודע שיש חלב, מתלהבים, ויש חלב, וזה, ואוכל, ויש חלב, ויש כאלה שלא יוצאים מהמדבר שלא נגמר החלב, אתה יודע, הלכה למשה בסיני שחייב להיגמר בסדר א', סדר ב' זה חלב חדש, אסור שיהיה כמו כסדרן, שלא יהיה בעיה. בקיצור, הוא מגיע ואומר, תראה איך אתם חיים בפשטות פה. הוא אומר, בכולל שהייתי, הוא היה בכולל טוב בארצות הברית. הוא אומר, פיצות, יש אקסלים, אקסל לכל משתתף, לכל זה יושבים, והם שיעו כלולים, מרביצים שם בחיות. זה עולם אחר לגמרי, זה סטייל אחר לגמרי, זה עולם אחר לגמרי. גם במסעדות בארצות הברית אפשר לראות, הרבה מסעדות כתוב עליהם, כושר פר ומזוינס. כאילו זה כשר, זה גם פר ולא הסתבכת עם בורא עולם הרבה, וזה גם מזוינס. אין עכשיו בקטע מזון וזה של הסקינים. זה כושר פר ומזוינס, אתה יודע, הכל כליל. פה בארץ ישראל יש למה שעולה, יש משהו מיוחד, משהו מיוחד. לכן רבו יצא יצרים לדעת, שרבנו שולח אותם, מה אומר? לכו תביאו קצת פירות מארץ ישראל. גויאבות, מישמיש, ירקות, פירות, תביאו איזה משהו קטן, תפוחים ותמרים, נמתיק את יומכם, תביאו משהו קטן, משהו קטן, רבותיי היקרים, חביבי זה היום הנועה, שואל הרמב"ן, שואל הרמב"ן, מה הולך כאן? מה הולך כאן? איך זה יכול להיות? עד כאן רבו ישראל. ניתן לי בגיד מה הרמב"ן פה מתרץ, אבל לפני כן רבו ישראל, שימו לב טוב, שימו לב טוב. הכל איזה כמה זמן הוא כל כאן? שנה, צעיר, שנה. אז אני פתחתי לכל הלסי בשנת תשע"ו. תשע"ו. אצלנו בדס. והייתי אברך בכולל אחר, עם החברותא שלי ככה, הם עברו לחומר אחר, אנחנו למדנו לרבנות, ורצינו קיצור, החלטנו שפותחים סייעתא דשמיא, והיום יש למעלה מ-40 אברכים שרשומים, ויש יותר, תודה רבה להשם יתברך. שתיים גדש. עכשיו אצלי, כשאני התחלתי לפתח את הכולל, אז בהתחלה אני טיפוס מאוד זורם, מאוד מאוד זורם, ואוהב אבריחים, אוהב בני תורה, אוהב הכל. ואמרתי, שמע, לא פתחתי כל אלף של לשבת להם על הראש, ולכן הייתי מה שנקרא, בשנתי ברגוע, לא מעיר הערות, הפוך, מי שבא להגיד לי, הרב, שמע, אני מאחר, הייתי אומר, תעשה דיגמה, נראה לך קופת חולים פה, כן? הרעש שלו לא מרגיש טוב, קיבלתי אנגינה, הייתה, שמע, לא בשבילי. טוב, ואז, מה יוצא? אלה שהם רציניים, לומדים. אבל יש אברכים שאני קורא להם אברך שנתיהו. זה אברך שיצא לפנסיה בגיל 27. הוא קם בבוקר, הוא הולך כאילו נוח אחרי המבול, כאילו יש מבול, העולם נחרב, הוא לבד, הוא אפילו לא מרים את הרגליים. הוא לא מרים את הרגליים, אין לו כל מרים את הרגליים, זה צעדים, זה כבד. לאט לאט, הוא מתהלך ברחובות, אצלי הכל בסדר. ככה הניגון של פנסיה עם נקיות כמו מישר, ככה. שנתי, מה זה שנתי? דרך אגב, תדעו לכם, תדעו לכם, שכולל, אתם יודעים, דיברתי קודם על ישיבות. אז בדרך כלל בישיבות, הפרוטקציה, העודות שלו זה סגן ראש העיר, העודות שלו זה מלאך המוות, כל אחד מהקשרים שיש לו, שמאיים מהלהרוג או משהו כזה, כן? כן, כל אחד מהקשרים שיש לו. אבל בכולל כולם נפגשים. בכולל רואים מי למד בישיבה, מי לא למד בישיבה. עכשיו, היום שלומדים טור בית יוסף, גם עושים בכולל. אני יכול לראות בכולל מי למד בישיבות, גם בטור בית יוסף. שואלים טור בית יוסף, אתה יודע, לפעמים זה נראה שטחי. אתה יכול לראות בתוך הטור בית יוסף, במבחנים שהם עושים, שאתה בורח, אתה יכול לראות מי למד בישיבה, ומי תהיה לו בישיבה.
ומי, איך אמר לי פעם אחת המשגירים, יש כאלה לומדים בישיבה, יש כאלה מאושפזים בישיבה, זה גם יפה לי, מושפז, זה יפה, אתה יודע, מושפז, הולך מכאן, מחייך יפה, בא, טוב, זה גם טוב, זה נשמע, עצם העובדה שיושב בבית הכנסת, אז המשנה ברורה בסימן צדיק ג' ובצדיקי, שרי יושב ביתך, שרי יושב ביתך, אתה יושב בבית הכנסת, זה כבר מספיק. רבותי היקרים, וזה, זה דבר שצריכים לדבר עליו לא פחות מאשר הדברים שמדברים בחוץ היום נגד הסמארטפונים והפריצות והבלגן. לצערנו הרב, אנשים, לא כולם, איבדו את הברנד, ואז אני שומע בסוף זמן חורף, אני פתחתי את הכולל, תשע"ו, אלול. תשע"ז, סוף זמן חורף, לקראת פסח, אחרי פורים, אני שומע שתי אברכים מדברים, לא רוצים לי פה. לא רוצים לי פה. עכשיו אני, ואני הקטן, ספר שווה כולם, עומד שם נרגש ונידם. אני שחררתי אתכם בשביל לכם שוב, ואז קלטתי שכל אברך רוצה לחץ. ואז התחלתי בכהל לעשות לחץ מפרט של מבחנים, ואין דבר כזה שבן אדם לא לומד את החומר, או לומד לי משהו אחר פתאום באמצע, פתאום אתה פותח, שכולם לומדים ביחד ולהשתדל בחברותות. רבותיי, וזה, ואסור להרפות, ברגע שראש, ברגע, אני מגיש, ברגע שאתה מרפא, יש רפיון, זה לא משנה עם צדיקים, יש להם סקלים, אתה יודע, של השמיטה עם קסקסים, משהו טוב, זה לא משנה. יש יצר הרע שנקרא שנטיהו, לאט לאט, שוב אדם, וזה היצר הרע, אסור שיהיה, אסור שיהיה, חייב לבוא, אסור שיהיה כזה דבר. למה? פתאום האברך מגיע לגיל 40. הוא היה בכולל 20 שנה. ויש במלאכה לערבית, יש איזה רב שלא הגיע. ואז מרפסים, חמוד, תגיד אתה, אני? כן אתה, מה פתאום, אלא מי מסמך חמש? הוא אומר, לא הכנתי. תראה עכשיו יש פה איזה נגר, והארון פה, יכול לסדר פה את הארון? אני? מה? אתה נגר או סנדר, בחור, מה אתה תעשה? סדר? סדר? מה, לא הכנתי, מה אתה לא הכנת? מי שלבש לדבר בקהל זה משהו אחר, לא דיברתי לבש. יש אחד שלא מלבש, שטויות, יכול לדבר איתך חמש שעות, אין לו בעיה בכלל. אני אדבר שטויות, יש לי הודעות מטעם הבא, תכיר את הגבים שאתם אומרים שטויות, רבותיי, הבא, תחליט, שהאור יהיה פה עד 20:00 בעזרת השם יתברך. ושמענו לכבוד הרב להאריך את זה בעוד 10 דקות, בעזרת השם יתברך, אתה יודע, מרגיש כאילו עכשיו בניית הסגניה, הוא היה חכו גדולה, כן? תגיד לאלה שעונים הבא, תחליט, אנחנו עושים בחיזוק למען התורה, עוד 10 דקות. לא סוגרים את המוזיאון בשעה 20:00, אלא 20:10, כן? בקיצור, כן? אני בפעם שעברה שהייתי כאן ברמלה, שבאתי לדרוש באיזה כהלל, ראיתי בית הכנסת ליד, סגור על מנעול בריח, עם שערים ושרשרת של רוטוויילר על השערים. לא מספיק שהשער נעול, גם שרשרת. אחרי זה פגשתי שם אחד בבית הכנסת, אמרתי, שמע, רק סיבור, חסר לך לשים שתי חיילים, עם איזה כובע של דודה של כסדות, עם חייב חיילים שמי שנכנס לבית הכנסת שלא בשעות הפעילות. תגידי מה זה בוקר, תלנת והציץ, תגידי, זה בית מדרש, תפתח, חונדול, תפתח! רבותיי, זה בעיה, זה מכה, זה בעיה. אחד זה בעיה, זה אנשים יש להם קצת מושגים, בערכים, בעיה בערכים. לפעמים אתה יכול לבוא לבית הכנסת של רבי ארצות, שיר השירים, 40 דקות. פתח אליהו 50 דקות. עכשיו אפילו אליהו לא פתח ככה את אליהו. אליהו יורד חבר'ה, תשחררו אותי, לא התכוונתי עד כדי כך, חבר'ה. אומר, אני למעלה לא קורה ככה לבעלה משהו, כן? שיר השירים 40 דקות, פתח אליהו 50 דקות, והגיע הזמן שהרב צריך לדבר בכלל ערבית, הוא שואל את הגבאי כמה, אמר לו 5 דקות. והגבאי יושב לו עם כובע גרב ככה, עם איזה שפם קטן, לא יודע, כאילו, במסעים כאלה, גדולות כאלה, כאילו מארגן פיגוע. והרב מסכן, אין לו את ביטחון לדבר, הוא אומר, פרשת שבוע שנקרא, פרשת שבוע, זה פרשת, הוא מדבר כמו דיפו, כמו פנחס בן סופיה, בן אדם כבר למען, הוא בוחר מהגבאי. והסברתי לי פעם, הלכתי ברגל מחולון עד יפו, יפו ג' סבא שלי עליו השלום מרוקאי, רצה שאני אבוא לדרוש בבוקר אחרי ליל הסדר, ביום תפילת יום טוב של פסח, יום טוב ראשון של פסח, אחרי ליל הסדר, היה בר מצווה לבן דוד שלי. סבא שלי ביקש לי רק מעלק מרוקאי, תבוא תעשה לי כבוד, תתן דרשה בבית הכנסת. אתה יודע, ליל הסדר הסתיים בערך 3, הלכתי לישון, אני קמתי ב-6 בשביל להגיע לשם אצל המרוקאים, התפילה מתחילה ב-7, אני חשבתי 7-7. לא ידעתי כאילו שמה זה קורבנות ורק 8-10 הודו, לא ידעתי שזה כאילו. וזה היה לאט לאט שם, לכו נרעננה, נה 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 לקומיקס חוזר נה נה, איפה היית, הפסדת 50 נה נה, אתה יודע ככה זה עובד. בקיצור,
אז שהגיעה קריאת התורה, השמה יצא, מוות קליני. הגיעה קריאת התורה, סיימנו בן מוסף, ואז אומר, רגע, בואי, אנחנו נדול את זה, יש פה איזה רב אחד שרוצה להגיד כמה מילים. אני רוצה להגיד כמה מילים, אני באתי ברגל. כמעט שעה וחצי מחולון, רוצה את עצמי, זה היה כמו איזה חוט עין בשש בבוקר. הולך בדרכים, אתה יודע, אני לא מבין מה קורה לבן אדם שיש בבוקר ככה מעלך. אני שואל את הגבאי כמה לדבר, מה נימוס, מה אומר לי? חמש דקות. אז מישהו צריך לו, מה פתאום, הוא בא מרחוב, מכירים אותו, רוצים שידבר? כמה דיברתי? כמעט 40 דקות, עד שהוא נפטר. עד שהוא לומד, אני לא עושה דרך. הוא אסור לו להישאר. להעריך כאן אין בעיה, מגיע דברי תורה? לא, לא. כמובן שרב צריך לדעת לקצר, לא חולה כמקנה סיטואציה, אבל פה זה היה איזה משהו חינוך, מצוות חינוך. חינוך גבי ישראל, אני פעם הגעתי בכנסת, שואלת לגבי, אמרתי לו, כמה לדבר? הוא אומר לי שתי מילים, אמרתי לו, שלום לדרות. החומר לבד עולה לי כסף, אחי. אני מפסיד שיש בלי של המקבר, זאת אומרת, עליים, אתה יודע, אנחנו ימלמים. בקיצור, אני מפסיד עליך בלי. בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב. שימו לב, אני חוזר. יש משהו בערך, בערך, בערך. זאת אומרת, אם בציבור הכללי שמו את הבני תורה למטה, לצערנו הרב, אותם, הם יגידו לך שהם כמו אברכים, במשמעות אתה מפעים. לא, הוא אברך מסכן. תראי את זה עושה את זה. מסכן, הוא אברך. מסכן, הוא אברך, מאיפה יש לו? כמה אברכים רזים אתם יודעים? אני רואה בכל, אצלי כל חורף, בסוודר, ארבע כפתורים עפים לאנשים. כל חורף אתה רואה כפתור הרע, כל חורף אתה רואה עוד כפתור, אוכלים, בפרט אם זה כולל ספרדי שאוכלים כל דקה. כולל ספרדי, כל שנייה מישהו נכנס, חבר'ה, יש פה מגש בורג עצימה, ברוך השם עברתי טסט. נכנס בי, חבר'ה, ברוך השם, מה קרה? התארסתי בשעה טובה, יש פה רוג הלכים, בורג עצה מתיח, בראו. פתאום מי שבא, מציב לקניקיות, מה קרה? ברוך השם, חבתי נפטרה. אתה יודע, כל אחד לפי ישועות שלו, יש הרבה ישועות. גם לאשכנזים יש לו חוטום, קרקרים וזה, אבל לא משנה עכשיו, כן? רבותיי, אני חוזר ליסוד שלנו. צריכים פה לדעת שכמו שבציבור הכללי שמו אותנו למטה, גם בתוכנו יש אחד שהוא אברך. אברך. למה אתה אברך? תשמע, הוא לומד תורה לשמה. לשם אשתו, התחתנה, היא רצתה בן תורה. אז לשמה. אז אתה יודע, לא מפריע להם, הוא בא בתשע, הוא בא בתשע וחצי, הוא ברבע לעשר, הוא הולך למטבח, מכין קפה, עם הקצפות, מקשקש על עצמו קצת לבבות, בזה לפעמים גם קצת לבבות, ארומה, קפה נאמן, טוב. מאידך, יש אברך, שדורות הוא בא, לא מעניין את הסבתא שלו כלום, מכין קפה, צ'יק צ'ק, בא, יושב, עושה שטייקים, בלי הפסקה! זה מקרו וזה מיקרו. יש אברך שבמקרו הוא בסדר. שחור לבן, הוא חייך יפה, שבת הוא בא ככה, הוא בא ככה, הוא מתקס גר, זה כבר... חמוד כזה. יש אברך שזה לא מקרו, אלא באמת זה מיקרו, תשאל אותו, תשאל אותו מה שהוא למד, הוא יודע לפחות מה שהוא למד. רגע, מה, אתה לא יכול לקום במחל להביא להגיד משהו? מה, כל השמה שלמדת לא סגור לך איזה משהו אחד שלמדת, שירדת על התוצר מהרימי הגמרא, הראשונים, האחרונים, ואתה הלכה למעשה משהו יפה, משהו פיקנטי? מה, החומר לא מסוכם לך? למה דווקא, דווקא אתה מכיר את זה? פתאום בפסח הוא מוצא דפים מתש"ע, אתה יודע, שיש לו איזה חבורה שהוא כתב שם על זה. למה, למה זה לא מסודר? למה? למה? זה היסוד, רבו ישראל, זה עסקין בו, ראי את הקדישת. זה היסוד! שבפרט עכשיו אחרי שבועיים ואחרי, אסור לאבד את הלחץ, וזהו שאני מדבר עם הכל אליי עכשיו המון, רבו ישראל, אני אומר, אנחנו עדיין בשבועס, מתן תורה, קולות, ברקים, אנחנו עדיין נמצאים שם בשבועס, ואני רוצה פה לחזור לשאלה של הרמב"ן. מה העניין הזה? מה העניין? שלקחת את הארץ ישראל, לקחת את הפרי, מה העניין? סוף הסת שבוע, להסביר את זה, אני אתן לזה המחשה יפה, מה העניין של הפירות של ארץ ישראל, מה העניין? שימו לב טוב. יש וורט ידוע, שאין עכשיו זמן להעריך אותו ביחד, ונגיד מה יוצא ממנו. בנקודה, אנחנו יודעים בדרך כלל, אתה יודע, שאדם שלומד תורה יש תז, מפורסם מאבן העזר בסימן א', שכתוב בגמרא בסרט פסחים דף מ"ט, שאסור לאדם להתחתן עם בת שלם הארץ. מה זה אסור? אפילו שכתוב אסור, זה לא אסור, הכוונה זה לא טוב, כן? כתוב ברימו בסימן תרש עין, שאם יש חתונה של עם הארץ עם בת תלמיד חכם, אז לא נקרא סעודת מצווה, רק אומרים דברי תורה. ולמה? בת תלמיד חכם מתחתנת עם עם הארץ, או להפך, תלמיד חוכם מתחתן עם בת שלם הארץ. שואל התז, מי זאת נקראת? בת של עם הארץ. יש היום הרבה בנות שהן בסמינר, ואבא של עם הארץ, היא חזרה בתשובה. בגיל 12, בגיל 11, והיא צדקת עם שפם, יש לה גבה אחת מחוברת, חבל הזמן, שרים לה בן הסדר, חד גבה, והיא צדקת, חבל הזמן. היא צדקת,
השקפה והכל, ואבא שלה עם ברמודה, כמו שיער פה, שרשרת שלך כמו צומח, בראש דומם. אתה יודע, הבן אדם גמור על כל הראש, בוקה דעת מה תשאף מדוכתה. והיא חבל על הזמן, היא צדקת, אורגינל, צדיקה ממש. אז אם כן, זה פה יום, מה זה בת של... מי זה בת של המארץ? מי זאת בת של המארץ? הסיפור היה דמה סטייפלר, שאלת את המתרוך אחד. הוא רשיבה, שאמר סתם רגודו, אבל אני יוצא היום לפגישה. אמר לו, אתה? אתה תלמד חוכם גדול. אתה צריך לבדוק, תבדוק טוב טוב, שיש לה אבא סתיר. שיהיה בתורה, כי אתה תלמד חוכם. אמר לו, רב, אני אבדוק. אני אבדוק! מגיע לפגישה. אז באמת פגישה, כמו שאני מספר אתם אצלנו אצל החרדים, זה לא כמו אצל החילונים, אתה יודע, אצל החילונים הוא גם השטחן וגם החתן וגם הלחמה ותשחת השוחד יקל הרדיע. אצלנו הכל צנוע, הוא שואל אותה בדינות איך קוראים לך, ואומרת, אני קוראים לי בתקה, כאילו, אני לא רוצה להגיד יא, כי זה שם השם, זה עוד בתקה. ואתה אומר, אני אליקקו, כאילו, אליהו, גם הוא לא רוצה להגיד שם השם. אולי את רוצה שאני אקריח, אולי שתיקה, כאילו, לא, אני פניתי פעם פלאקל, כאילו, מה, באמת, הוא רק צדיקה, אני מסכם, באמת. יושבים שם בפגישה, הוא חוזר מהפגישה על הסטייפלר, כולו בעורות. כולו בעורות. נו. רוסן טרחצן מחצה גריסן דחתה דחצה ולא כבוד הרב טרחצן מוסן באבו אבו השפיצן דגיחי דבולי יאי נטרוקי נטריחת צדקי נטריחת מה קרה? אומר לו הרב תעשו את כבוד הרב שידור של הסמכות כבוד הרב כבוד הרב ראיתי אותה אף לי המשקפיים מה חבל הזמן? בואו לעזוב שטוצים ואמרו לי תירי יש? תירי יש? כן, הוא מזכיר לי פעם את אחד בבני ברק אחרי חילוני הוא רצה איש עסקים להיות אז הוא פנה, הוא ראה שבבני ברק אין מועדון הוא החליט שהוא פותח מועדון בבני ברק אמרו לו, בבני ברק לא עושה שום דבר בלי רב חיים לך לרב חיים, שאל אותו מה הוא אומר הוא הלך לרב חיים, הוא אמר לו, שכירו לו רב חיים, אני רוצה לפתור בבני ברק מועדון רב חיים שלו, פוסיס מועדון, מה זה? אמר לו, ריקודים, אמר לו, מה עוד? אמר לו, שתייה, מה עוד? שתייה חריפה, שתייה קלה רב חיים אמר לו, עזוב שתוציא תירי יש, תירי יהיה נו, אז לא חבל על הזמן, חבל על הזמן. הוא יצא החוצה מבסוט, אמרו לו, מה קרה? הוא אומר, רב חיים, תפתח, חבלת על הזמן, חבלת על הזמן. זה הכוונה לדעת, בדיוק, להבין את המסרים, מה שנקרא, כן? אז כדי, אז בחור שיבה אחת, שיבה שבעלי תשובה. נכנס, הראש שיבר, רואה את הבחור כולו רועד. מה קרה, ג'קו? בעלי תשובה. מה קרה, ג'קו? אמרו לו, הרב, אל תשאל הרב, אני בג'פלקות, מה קרה? יש משחק כדורגל, הרב, עוד מעט, עוד כמה ימים. ליברפול, מנצ'סטר יונייטד, אני חייב לראות את המשחק, רב, אני חייב לראות במשחק. אמר לו, בוא לפה, אל תגיד רב מרקוביץ' אמר לך. לך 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 לחברים שלך, תראה בעיה, תראה, מכשיר, תראה. אמר לו, הרב, שתהיה בריא, זה לא הבעיה. המשחק בכל נדרה. אמר לו, ווס, אמר לו, טוס. המשחק בכל נדרה, ליל כיפור. אני חייב להיות שם. אמר לו, בוא. אל תגיד רב מרקוביץ' אמר לך, יש היום וידאו, מקליטים ורואים אחר כך. אבל הרב אתה תותח. בחיים לא האמנתי שיהיה רב שיתיר לי להקליט את כל נדרי ואחרי זה יתברך. אז נאמר את המשל הוא הבין, בנמשל, כבהמות נדמו, ישתבח שמולד. רבותיי, חזרה, הוא חזר, הוא חזר לראש ישיבה. אמר לו ראשי, על הסטייפלר, מה שם לנו? אמר לו, כבוד הרב, היא אוהבת תירה, היא אוהבת תירה, היא אוהבת תירה. אומר, אתה יודע, הוא אומר, אני שאלתי אותה, מה תעשי אם אני אהיה בכולל? והמשכורת זה 1,500 שקל. ואם אני אעשה תענית דיבור זה 1,600. ואם אני אעשה מבחן זה 1,700. אם לך שירותים, מקבד וחליפה, אז מוסיפים לי, 2,000 מפנים, מקבד, זה יותר כאילו מוסיפים, זה כאילו אברי הייטק, אתה יודע, בכולל, עם תיק ג'יימס בונד וקלסר מאור. בסדר. ואת פתאום רוצה נעליים. זה לא יהיה לי בדיוק כסף, אני אראה לך את הנעל שלי שזה גם נעל וגם סנדל במחיר אחד, אתה יודע, זה טבע נעות בחברת נע ונע תהיה בארץ בחסות אקזמה. ולא יהיה לי כסף לתת לכם נעליים, מה תגידי לי אז? אומר כבוד הרב, הסתכלה לי בעיניים ואמרה לי, אני מוכנה למסור נפש על תירה עם חשקה שתירה, והגיע שתירה ותירה וגם, אתה יודע, צלר גם ארוך, זה היה שיחה שותפת מישהו בא אליי באיזה אירוע, אני באתי לאכול בוא נימול אצל הגדרה, בדרשות שלך, פצצה! אני רואה חביבי את כל הנחל נובע בכל חוכמה, פתאום התבשיל יבש, נהיה לך. אמרתי גם שליסט, זה סקח אותו בשבילך. ואם לא, בקיצור, רבותיי. בוא נעשתם בריח, אתה יודע שהיא בתיירי. אבל כבוד רבי אמרה לי שהיא מוכנה
למסור נפש על תאיר. שנייה. היא אמרה לך שהיא מוכנה למסור נפש על תאיר? אמרה, היא אמרה את המילה למסור נפש, אבל כן, כבוד הרב, הסתכלה לי בעיניים כמו ג'יאד. והיא אמרה שהיא מוכנה למסור נפש. אמר לה סטייפלר, אם היא אמרה את המשפט למסור נפש, תזרוק אותה לפח האשמה. אמרה, כבוד הרב, ווסנדרצל, מיסטר קריכס, אמרה לה, באבו אבו אתך, תשמע לך. אני נותן לבן אדם מזוודה עם 2 מיליון דולר. כבד, נכון? אבל זה מתנה כך. לא, למה אני? מה, אני סודן אישך? תן למישהו אחר, אנחנו מבינים שאדם כזה מוכר ברווחה. שב-28 נכנס לו, קבוע, ביטוח לאומי. ברגעים הכי חזק, נכון? אבל לא, ברור בן אדם, אתה יודע, שחסר לו כמה שעות בשבוע. ברור שהאייקיו שלו לא עובר את בנט, זה ברור, נכון? בנט, אתה יודע, שאלו אותו, תגיד לי, בנט, כל הביזיונות שאתה אוכל, אתה לא זורק את הכיפה? הוא אומר, לזרוק לו, אבל חשבתי להקטין אותה קצת. מסכן, כולם ביזיונות, כולם עוזבים אותו, הוא שם שלט במשרד, מישהו יוצא אחרון שיסגור את האור, אתה יודע. כל שנייה מישהו אחר עוזב אותו, השתבח שמולד. רבותיי היקרים, תשמע, אני אתן לך ביזם, זה עדיין 2 מיליון דולר, למה אתה אומר, למה אני? זה מן אדם שיש לו בעיה בראש. אומרים לבחורה, קחי בן תורה, את זוכה במלך של העולם. אדם שלומד תורה זה מעל הכל. הבן תורה זה הטופ, התורה זה מעל הכל. הכל! ואת אומרת, אני אמסור נפש? מה אמסור נפש? את צריכה לרקוד, מה זה אמסור נפש? את צריכה למסור נפש, את צריכה לרקוד! אמר לו הסטייבלר, אם היא צריכה למסור נפש? זרוק אותה לפח אשפה. אומר התז, באבן העזר, תז, תגלו, אבן העזר. סימן א', מי נקראת בת של המארץ? שאל אותה, מה דעתך על תלמיד חכם? היא אומרת, כן, יש להם עולם הבא, יש להם עולם הבא, הם עולים למעלה, ניי, נהנים, יש להם בשר שם, משהו, ויש להם יין. בעולם הבא, הם בעולם הבא מסכנים, סובלים בעולם הזה מסכנים, אבל בעולם הבא, חבל הזמן. זה ההגדרה הבדוקה והמנוסה של בת של המארץ. היא לא יודעת מה זה תורה, כי התורה זה קיים חיינו ואורך ימינו, קיים חיינו בעולם הזה. אורך ימינו בעולם הבא. אברך שחושב שהוא מוסר נפש ועושה טובה למישהו, הוא עושה את מה שנקרא, נו, מה אני יכול לעשות, אני במסגרת, אני בפלטפורמה וכולי. אברך צריך שיהיה לו ברן, שיהיה לו בעירה, כן נמצאים, לא נמצאים, בין הזמנים, לא בין הזמנים, או שישי, מוצא שבת, זה אוטומט, לאן אתה חוזר? אוטומט. דווקא שיש כאלה זמנים של רפיון, אדם נבחן, אוטומט, איפה אתה שייך? לאן אתה חוזר? אומר לך צדיקים שהמבחן של בן תורה זה כל הזמן לכן חוזר לספר. הולך לאכול, חוזר לספר. הולך להתקלח, חוזר לחמיקווה, חוזר לספר. הולך לגן, מסדר משהו, חוזר לספר. אנחנו צריכים להיות כל כולנו חתיכה אחת של שאיפה לידיעת התורה ולקרבת השם. לא לעמוד במסגרת הזאת ולהיות כאן, אלא חביבי, אתה כל הזמן צריך להיות בשאיפות ולרצות, לרצות שיהיה מה שנקרא מרדה. מה זאת אומרת? לבקש על אחד גדול שחתים מהשם שלו. הוא תמיד ביקש, מביאים לו אורז. הוא שואל, יש שם בשר בפנים? שם איזה חתיכת בשר? הוא לבד רב, לא, זה אורז, אין בשר בפנים, זה אורז, זה יפסד ירקות. משים איזה חתיכת בשר. אפילו שלא יורגש, אלא טיבה, שיהיה בפנים, בשר קצת. טוב, מוכרד יהיו לו מקרונים. הוא אומר, יש שם איזה חתיכת בשר, שימו איזה חתיכה של הרוטב בבשרים, איזה כתיסה קטנה, זה הביאורים האלה שיהיה. הוא לבד רב, למה? אמר להם, אני רוצה להכיל על עצמי את האיסור של התורה, שרבנן 6 שעות, רוצה להכין על עצמי, אני רוצה להיות משובן לשולחן ערוך 6 שעות, שאני בא לפתוח את המקרר, ואני פתאום רואה איזה עוגת גבינה של הסמכות של ביסקוטי, משהו יפה, או של בני ברק מהמחזור, לא קוראים לברקן, אבל מספרים שהיה איזה בורקס אחד, מעולמו של בני ברק ובורקס אחד מעולם חילוני, עלו למעלה, לעולם האמת. פתאום יצא כרוז, הבורקס של בני ברק לגן עדן. הבורקס מעולם של העולם החילוני, לתנורים בגיהנום. הבורקס החילוני התעצבן, עמד על רגליים, זאת אומרת, על הסומסום. וצועק, מה זאת אומרת? מה זה כאן אפליות? מה אני השם שלא הייתי בעולם חרדי? מה זה כאן בגלל שהוא היה בעולם דתי? אמרו לו, תרגע, צדיק, תרגע. זה הבורקס של בני ברק מסכן, כבר 15 פעמים היה בגיהנום בתנור. נכנס, יצא. חדה פעם אחת, מה אתה בוחר? לא קרה שום דבר. הוא פותח את המקרר, וואי, איזה עוגה, יבוי, הירני, ישר, איזה עוגה. אבל אני לא יכול, למה? כי עכשיו אני אכלתי לי כל חתיכה אחת של בשר ואני עכשיו משובד, אני רוצה להיות משובד לשולחן ערוך. אני עכשיו משובד!
לשם יתברך שציווה לשמוע לחכמים, שציווה שלא יחדות לסום על גבר ועשית ככל שרוחה, לא אוכל, אני עכשיו מתקדש, הגוף שלי מתקדש. האברך צריך להיות, אני רוצה להיות משובד לסדרים, אני רוצה להיות משובד למבחנים, אני רוצה להיות משובד לזמנים. האברך צריך להיות משובד, חייב את זה, לא בתור איזה איום מפריע, איזה קול הלוחץ, פה שם, אין לי כוח, טוב, טוב, אחד אמר לי, בגיל 27 שכן שלי בבניין הקודם, הלך לכולל ליבו חפץ. גירים את הכולל ליבו חפץ? זה נקרא הכולל מה שמתחשבק. מה שמתחשק לך, תלמד לפי המוחים, לפי האורות. יום אחד את הרודו לומד הלכה, ואז החליט לו, זה קצת כבד, גמרא. הוא אומר לו, כבד קצת גמרא, נלמד גמרא יותר קלה, לומד ברכות. אומר ברכות ולמדתי, אחרי 7 דפים עובר לטענית. אומר לטענית זה קל מדי, אחרי זה עובר לביצה. אומר ביצה, מי נולדה לו ביצה, יש לי תרנגולת, נעבור שבת. שבת, פתאום תורה מטהרה, מה זה קשור לשבת? יש לו כבר השגות על התנאים, לא סידור יפה את המסכת, עזוב, נעבור לפסחים. פסחים, עכשיו פסח, עברנו, וכל הבדל. עד שהוא קורא לנו, ורוד עושה קושיות. הוא אומר, ואז הוא אומר, הלכות יודע מה, כל ברמה אמרו שמותר, כל חי אמרו שאסור, ומורשת יבוא ויכריע ביניהם, וידע הלכות ברדיו. אין את הברן, אין את הברן, אין את הברן, אין את הברן, איזה בעיה. ובפרט אברכים צעירים, תדעו לכם, מי שלא מרגיל את עצמו שהוא צעיר, והופך להיות שנתיהו, יכול למצוא את עצמו בגיל 40 אברך, ובערב פסח, תרתקות רובה לבית הכנסת עם פצפוצים בכיפה. מה קרה? אומר, צבעתי את הבית עכשיו בדיוק. עוד מי תקצבע את הבית, יש הכוח, ויש הרבה כאלה אברכים שפתאום בין הזמן הם נהיה חשמלאי. כל השקעים בבית מתקן. כן, אתם יודעים שהרבה אברכים שמתחשמלים בבין הזמן, זה ידוע, כן? כי אברכים מתקנים את החשמל בסבורת, אתה יודע, מסתום את זה פה. ולחור הזה קל, לא? אומרים את זה לזה, ולחור מתחשמל, ולחור כמעט נפטר. אבל נהיה לי חבר טוב, אני היום חבר טוב, הוא עשינו היום אחד הצידי רציני בקהילה, והוא למד באיטרי, בישיבה באיטרי. הוא אמר, ויש, הוא תלמיד חכם, היום הוא אחד שלומד בכולל רציני בתל אביב. הוא יש לו קליטה מהירה והוא גם ידיים טובות. הוא רואה מישהו מתקין מזגן, הוא יכול להתקין מזגן. הוא רואה מישהו מחבר שקע, הוא יודע, בן אדם תותח. יום אחד הגיע את החשמלאי אחד לישיבה. והוא קלט איך עושים את החשמל. הוא אמר לאבא שלו, אבא, אנחנו משפצים את הבית בפסח, נכון? חשמל עליי. זה מעורך. אמר לאבא, אין בעיה, אבא שלו צדיק פרסי, ג'ונם, חבוד כזה, אמר לו, אין בעיה. גם טוב, גם בן שלי, גם חסרוני, מצוין, הכל בסדר. רבותיי, נתן לו לעשות עבודות חשמל. אחרי השיפוצים נכנסים לבית, פותחים את המקרר, נדלק האור במקרר, נכבה הפן של אחותו בחדר. מדליקים את האור במטבח, נכבה האור במדרגות. רבותיי, הביאו לשם טובי החשמלאים, לקח להם כמעט חודשיים להבין מה הוא עשה שם. לא ידעו מה הבן אדם עשה, מה הוא עשה שם, הכל בסבורת. מסתובב את זה כאן, מסתובב את זה כאן. חייב רבותיי, צריכים לדעת. אברך צריך לעזור בבית, כמובן הכל בסדר. אבל מה היעד? מה היעד? יום שישי, כזה ארוך. פרות תומים, מ-9 בבוקר מטייל. הולך למאפייה. לא, אשתי אוהבת רוגע לך, זה יהיה מסור סוגע, בסדר. חוזר, לא הביא דיבורקס. יש כאלה, יש להם המקרר, המקום הדומה שבא, אני אצלך פה איזה חדר. אתה ביום שישי כבר לוקח לי פה מקום, וכל הסוד הכל חוזר. כל הסוד הכל חוזר. אבל אדם אתה רואה אותו, בום פעם, בום פעם, עולה, חוזר, אחור בקדם צרטני, חביבי. על מה ועל מי? יותר סלט, פחות סלט. תגיד לי אתה, אני שהייתי אברך צעיר, 20 שנה. התחתנתי בדיוק, ואז אמרתי לבני ברק, והקניות לקחו לי הרבה זמן, אתה יודע, לקנות. יום אחד ההוראה שאני רץ עם העגלה ככה, הייתי צדיק כזה. אז המנהל של הסופר קרא לי, בוא לכאן, אברך צ'יק, מה קרה לך? מה אתה עובד בסערה? הוא אומר, שמע, אני אומר, אני רוצה ללמוד. אמר לי, שמע לי, עזוב אותך, אל תבוא בשעה כזאת. אתה תבוא אחרי הכל, ב-12 בלילה ביום חמישי, תבוא אחרי שאתה מלמד סדר כל הלילה, תבוא ביום חמישי, הסופר שלך לבד, תיקח, אני מתפתח על קופה לבד. כמעט שנה ככה עשיתי, שנה וחצי, עד שהוא עזב. בנצין, אתה זוכר אותי עם הפעות, זה היה, זה לא, זה היה, הייתי אחרי זה, נקרא היפר מאדרין, זה נקרא אז. הייתי בא אחרי הכל הלילה, אני יותר בכל הלילה, יש שם חברות אחרי הכל הלילה, עוד מישהו, שמים בזה 12 וחצי, אתה היית עורך 20 דקות, כל הגדול, אתה הולך ככה, אתה כמו אביר על גלגל, דלן, דלן, הולך ככה, שכזה, לבד, הסופר שלי, אבל לבד. הוא קלה שאני רוצה להספיק, רבותיי, אין זמן לכל הטיולים, זה יפה, זה טוב, מה שאתה צריך לטייל, צריכים ליהנות בה, הכל בסדר, אין זמן. צריך לדעת שאנחנו, רבויסט, אנחנו יש לנו יד, צריכים לדעת את כל התורה כולה.
זה לא צחוק. אחרי שאתה לומד בסהדו, למה אתה לא יודע אותה? אתה לומד על הלכה, טור בית יוסף, למה אתה לא יודע את זה? למה זה לא מסוכר? זאת אומרת, יש הכל, הכל במקרו יש, במיקרו, וחסר במיקרו. עכשיו נבין טוב אחרי הכל. לשלוח את עם ישראל לארץ ישראל. ארץ ישראל זה הרבה אורות והרבה עניינים. אני רוצה להשחיד את זה טיפה יותר ואז אגיד לך, זו עוד השחזה קטנה, אבל אני יותר מאוד אוהב אותו. השאלה שלנו היא לא, מה העניין של הפירות? עוד השחזה קטנה, אבל אני מסיים. הייתה תירוץ. היה פעם בסיין המפורסם, שהוא איש קדוש ונורא. רבי אהרון רטה כותב בספר תורת הקודש, שפעם אחת הוא נסע באונייה בתיים, והים התחיל להיות בסערה גדולה, וכבר עשו וידוי וקריאת שמע, הוא עלה לסיפון, ובחוץ לגבותכם הוא הראה את הברית קודש שלו לים, והים נח. הוא אומר שהיה איש קדוש ונורא. אומרים שהרגליים שלו והידיים שלו היו קדושות, בקדושה של ספר תורה עם גבילים ודיו, הוא היה איש קדוש ונורא, זה היה בסיין. יום אחד הוא הלך ביחד, הבסיין, הלך ביחד עם הרב הקדוש מצ'רנוביל. המאגי מצ'רנוביל, רמונקה מצ'רנוביל. המאגי מצ'רנוביל, הוא היה הבן של רב נחום. הם היו גדולי עולם. דרך אגב, כשנפטר רב נחום ברסלב, הרבה הלכו לרבות לך מצ'רנוביל. ודרך אגב, הגיע לשם, ראש השנה הראשון, שרב נחום ברסלב לא היה בעולם, הגיעו לטיש של רבות לך מצ'רנוביל, והיה שם רב חייקל, מי זה רב חייקל? היה חזן של רב נחום. שרב נחום אמר לו, כשם שאני חידוש בעניין שלי, שאני אגיע לכל העולם, כמו שרואים שרב נחום הגיע לכל העולם, ככה אתה תהיה חידוש בעיניין שלך, אתה תהיה חזן מפורסם, הכוונה בהשגות. חזן, משון חזון, נבואה, כמו שכותב וכותב מרן. ורב חייקל היה איש קדוש ונורא. איש קדוש, היה חזן של רבי נחמן, היה קדוש. מספרים עליו שיום אחד הוא הגיע לרבי נחמן ברסלב, ביום הרביעי, רבי נחמן היה עושה את הליל הפסקה. תלויות הפסקה ממוצאי שבת ועד יום שישי. הליל הפסקה זה דברים שלא קשורים אלינו, כן? יום אחד הוא הגיע ביום הרביעי לתענית, הוא ראה שהוא כבר מקיא דם. אז הוא אמר לו, הגבאי, רבי, אם אתה עכשיו לא אוכל, אני מפרסם לכל העולם שאתה עושה צומות. ברגע שמפרסמים זה כבר לא שווה. אמר לו, אין בעיה, איך תכין מרק רגל? תשחט בהמה, הוא שחט, עד שהוא ישחט, עד שזה, עבר זמן. הכין לו מרק רגל, אומר תאכל רבי. אומר, אין בעיה, רק תנגן לי את הניגון שאתה מנגן. זה נקרא ניגון החרד, הוא ניגן לו את הניגון, ורב נחמן בדבקות. הוא סיים, עושה לו עוד פעם, ועוד פעם, ניגן, ניגן, ניגן. ואז הוא לא שם לב שכבר הגיע עלות השחר, רוב שהם היו בהרות של הניגונים. אז רב נחמן אמר, כתוב בגמורה שמשחרר את החולה קצת ומרגיש יותר טוב. תן לי, יהיה בסדר, אני אשרוד, יש לי עוד יום, אני אשרוד, יהיה בסדר, וככה העביר איתו את הכל. לא דיבר, הוא אכל את זה בליל שבת, אמר רק שהוא יכיל לו, כן? שרה מידו, זה היה רב חייקל, רב חייקל היה מיוחד. כשרב נחמן נפטר, רב חייקל לא ידע את עצמו, לא ידע את נפשו. הוא הלך לרב מרדכי מצ'רנוביל. בברסלב נוהגים בלילה הראשון של ראש השנה לשיר את הפיוט אשת חיל עם ניגון מיוחד, אני לא מכיר את הניגון, ניגון מיוחד. ואז רב מרדכי מצ'רנוביל ביקש מרב חייקל, תנגן את הניגון שאתם מגילים אצל רבי נחמן. התחיל לנגן לו, התחיל לנגן לו, באמצע אמר תעצור, אמר לו מה? אומר, עם עוד משפט אחד אני נפטר, אני לא מסוגל לעמוד באורות האלה. אומר, הרבי שלך היה כזה גבוה שיכל להכיל את הניגון הזה. אומר, אני לא מסוגל להכיל את הניגון הזה, לא יכול! זה היה רב מרדכי מצ'רנוביל. הוא הלך פעם אחת עם הבת עין, ופתאום איזה אחד, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה, הוא היה מפורסם, היה מנגיד, וגם היה אדמו"ר, וגם יודע לדבר יפה, מנגיד. כל התורה כולה הייתה אצלו, בכף היד. אמר לו, רבי, אני רוצה שתהיה סנדק אצלי. אמר לו, סנדק? בכיף, בתנאי שאתה עושה סעודה יפה. מה זה הרב לסעודה? אמר לו, סעודה, אני רוצה סעודה רצינית. אמר לו, טוב, אם הרב אומר אני, אבל אין לי הרבה כסף, אמר לו, תלווה. אמר לו, איך אני אלווה? אמר לי, תכף הלוואה ראשונה. אם זה לא הלוואה ראשונה, הלוואה, הנה בבקשה, אמר לה, בסיין, אתה עד, נתתי לו הלוואה, טוב. מוחרד יצר קשר, אמר לו, כן, כבוד הרב, עסקתי סעודה, סעודה, משהו חבל על הזמן, ברבוני, אודניסטים, סלומונים מלמעלה, הסדו, יש שם דברים חבל על הזמן. אז הבסטיין אמר לרב מרדכי מצ'רנוביל, מהי היי, מהי כולי? אז הוא אמר לו, אתה יודע שהשטן לא אוהב שעושים עסק במצוות. וידוע שהשם של הסמך מהם זה סמך מהם, ואחרי זה א', ואחרי זה למד. שזה ראשי דירות, סיום הסכת אין לעשות. סעודת סיום הסכת אין לעשות. זה היה סמך מהם. אומר פעם, אדם היה מסיים מסכת, היה עושה סעודה גדולה, היום זה ירד, ואם בורק אז ואם זה, ומדי פעם עושים שרוצים לעשות איזה כנס גיבוש, אז יאללה, בוא תעשה סיום הסכת על הדרך. אומר, היצר היצליח, מה, גם מברית מילה הוא רוצה להצליח?
כוונה סמך מ"ם היה לפה סעודת מילה אין לעשות, לא ייתן לו חץ בעיניים שלו, סעודת מילה יישאר כל הזמן, לא יעזור מה שהיה בסיום מסכת. זה השם של הסמך מ"ם. אז אמר רבא סיין, אתה רוצה שאני אגיד לך קצת יותר מזה? אמר לו, מה העניין של הסיום מסכת וסעודות מצווה? הרי לכאורה אתה עושה סיום מסכת? זה רוחני. סיום הש"ס, מה עושים סיום הש"ס? כנס גדול עם אוכל, למה אוכל? מה אוכל? סיום הש"ס, עשה בר בירב, עשה רבנים, סיימנו ש"ס, יאללה, בר בירב, מה זה האוכל הזה? תגיד לי מה זה האוכל, כל דבר שבס, שבס, יש נשמה יתרה, נשמה יתרה למה ראשי, שם מקפד בביצה, מה אומר? נשמה יתרה למה? אוכל ושינה, נשמה יתרה למה? לאוכל ושינה, מה לך? בסדר, שהוא פשט אומר, שיש ויכוח בין הסדרה אחרא לקדושה, על עם ישראל, למצוות שלהם. סדרה אחרא אומר, תראה, עם ישראל עושים עליה עבירות. והיצר הטוב אומר, מלא עבירות? מה עם המצוות? אומר, מצוות שלהם, חרדה ברדה. אין גשמק, זה לא חי. הם חייבים, רוצים עולם הבא, רוצים זה. ואז יש ויכוח. אומר, בוא תראה איך הם עושים את העבירות, איזה בעירה הם עושים את העבירות. ואז היצר הטוב, הקדושה, אומר לסמך מ"ם ככה מסביר הבשרין, תגיד לי רגע, שמעת פעם על בן אדם שעשה עבירה ועשה סעודה לכבוד העבירה הזאת? שמעת פעם, אדם, בואי סי, בואי, תעשו כאן ברכות, מה קרה? ברוך השם, פה איזה בנק פתוח, טיק טק, פום פום, שלוש הקיצות, פום פם פום פם, אני בחוץ. תעשו ברכות, זה השם שנזכה ונחיה ונראה ונגנור בסייעת השבעה, יהי רצון, חדר השם, יהיה ישועות, עשו ברכות להצלחתי של גדיעת ה-20, את ראשי מידה ויש רבנים. אנחנו התכנסנו כאן הערב בגניבה של כבודו, שידוע כבר מקדמת דנא, הוא שודד, לא קטן בכלל. באמת, גם אשתו גנב את התכשיטים, היא אפילו לא יודעת את זה, יש לו מעלה גדולה, גם בתוכניתו, הוא לא רק בחוץ ככה. הוא כל כולו ככה. הוא גנב לאמא שלו את השן זהב, וגם גנב לאבא שלו את הכפכפים, יש להם הפסה מזהב, הבן אדם כל כולי! גני. אז תעשו סעודה, תלוי ידיים, יהי רצון שעד 120, מכים אותו עוד רבות בשנים, ואז מגיע הרב הראשי, חזק וברוך. לגזלן הגדול, מעוז ומגדול, זריז ממלכתו, לא הולך 400 בלי נטילה, זוכה לפתוח שערים בתבונה. הבן אדם הזה לוקח הכל בקלות. מעביר עליו שם השפכים. סעודת עבירה! יש כזה דבר? אין כזה דבר, אין כזה דבר. אין סעודת עבירה. פה הסמך מ"ם שותק, אתה צודק. באמת, כבוד הרב. כבודו לא רואה, הוא נוחש כתבו. אז אתה מקיבל את גין, והתנפחו להשקיעים. בקיצור, פה נפל פה כל העסק. פה הכל ירד. ממילא שעשה מחבא מעיקר העבודה שלו, שלא יעשו סמכה. מה יעשה? שימו לב טוב, אברך רוצה ללמוד עכשיו 3 שעות בליל שישי, 4 שעות. יש איזה קול הכרה לידו. כל הכרה, טובה, הוא אוהב כל. יש מצב שיש קול על ידו, הוא לומד, והכל בסדר. ואז הוא אומר שהוא יעלה שישי הבא, אני רוצה להתקדש גם בלי קול. מה קורה לכל הלימוד? משהו בפנים צועק לו, בום בום, בום בום, קולה. בום בום, קולה, קוקה קולה, בום, קוקה קולה. עכשיו כל הלימוד חושב על הקולה, זה לא טוב. במקום להתנזר מהקולה, לחבר את הקולה. לחבר את הקולה ללימוד. חבר את העולם הזה גם ללימוד. למה? כי אם הכל הזה יש לך אישור בדעת, ואתה לומד בהצמדה, יש שוט יש מליבי, יצא, חבל שלמדת לכם את הספרים. שוט אחרי שחיברנו לאחרונה בסייעת דשמיא, אחד הבכירים שאל אותי על תפילות בנץ. תפילה בנץ, אני לא צריך להגיד לכם את תפילה בנץ, אבל אתה גדולה וכולי וכולי, והרמב"ם ידוע, שמי שלא מתפלל בנץ זה בדיעבד, אבל זה בתנאי. זה בתנאי שהאברך הוא ערני עליו. מרן הרב עובדיה הגיע אליו הרב לופס. לתת דרשה, אמר לו כבודו, הוא היה מדבר הרבה על הנץ. אמר לו, תדבר על הכל חוץ מהנץ. למה פה הבלבטים האלה מתבהלים ב6:30 ומגיעים ב7 בערב וכבר חצי רדומים? אני מדבר ואומר לי, סירו דורייתא, לא תדרוש אל המתים. התבהלו בנץ, ובכלל זה מוות קליני, אף אחד לא יגיע. לכן, אברך צריך לדעת, לסדר את היום שלו, לסדר את היום שאתה תהיה במשך היום אריה. היה לי אברך אצלי בכולל.
מתוק מדבר, שירי שמיים, פתאום ב-11 את רואה את העיניים שעולות לפחות. ואת רואה את הראש שלו, מזרח, מזרח. מה ידע, מה ידע? למעלות. עכשיו זה ב-11, ב-12 זה למעלות. למעלות, את הקביעי, הקרנק. אמרתי, שמע, אולי התינוק, אולי התינוקת, אולי אשתו בוכה בלילה. אולי הוא בוכה, יש לך סרטים אותו לקרפס, לא? הסכם אליי, שאתה יודע, לא יודע. אחרי איזה חודש חודשיים, קראתי לו. אמרתי לה, תגיד, הכל בסדר איתך? הוא אומר לי, כן, רב, הכל מצוין, מה הבעיה? אמרתי לו, מה זה מה הבעיה שלך? התלוננו פה בספרייה, אתה מרטיב את הדפים פה. הוא אומר, ראו, זה נדבק לו, הסרט לא נפתח. זה דבק חמיש מיות אחי. כתוב שמה, כתוב בגמרא, בקופידה לחמוד בית, מסורת כתובות, שמהטל הזה יש תחיית המתים. מה אתה שמע, אחי, חיית כבר קטגויים גם, יש לך כן. נגמר הקטקדים של הטל. טוב, הכל זה רוח טובה, אין אצלי, הכל סטלבט, אין אמור, הכל ברוח טובה. הכל באווירה. הוא אמר לי, מה, אמרתי שמה, מה סדרות? ואז הוא מספר לי שהוא קם עוד שעה לפני הנס איזה שיעור. דף יומי. שרב אחד עושה ב-25 דקות דף יומי. זה עובד ככה. בוקר טוב. כבר אני אומר לו, יגע, אני ספרדי בכל אופן, יש לי לב, גם אשכנזים יש להם, פשוט בצד. אני אשתה אותו בפנים. עוד יותר נעשה שבוע, לא נתפל בנס. פעל ביתנו ב-8, את החוק הזה לילדים. ביתנו ב-8. אוכלתי כשאתה אוכל בוקר, תחיל סדר. אתה רוצה לקום ללמוד לפני, אין בעיה. תקום ללמוד לפני, שעה לפני ללמוד, אין בעיה. אבל אתה צריך לדאוג שבכל התש. אתה עושה את זה שבוע, הוא בא לו, בחיים לא הייתי כזה ערני. הסדר שני גם, אדם שקם בנה סדר שני בכלל, בפרט אם יש ילדים בצהריים שהוא לא יכול לישון, הוא בא לדבר לקרות כמו איזה חוטיים, רגע, רגע, כמו איזה אחד אחרי הופעה בקיסריה, רגע, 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 אברך צריך לדאוג שהוא יערב, מה זה להירדם, נגיד אם אתה גלגול של חוני, מה זה להירדם? קודש קודשים, כן, אבל מה, תגיד, מה עובר עליך? אברך, הדאגה שלך צריכה להיות לחבר את הכל למלך. ויסאי, תסתכלו את הלשון של הרמב"ן, אל תאמינו לי. שזה היה הציווי של משה רבנו. תביאו את הפירות, שהנה להגיע לארץ ישראל ולשמוח בה, שיהיה כוח להתעלות בעבודת השם. יהיה כוח, ואז עבודת השם תהיה מתוך שמחה, ומתוך בעירה וחשק! ולכן משה רבנו אמר, אם שווה לשלוח מרגלים, אפילו בדבר הזה, לשלוח מרגלים שיבינו, שהעולם הזה זה סניף בתוך השטייגן, בתוך האש. חבר את זה לעולם הזה. ראיתי אחרי זה, אדמו"ר מצאנז כותב, יש הרבה אנשים שעושים סיבובים וזה מביא אותם לידי עצמות. הוא אומר, קדש עצמך במותר לך. הוא אומר, אם אתה אוכל איזה מה שאתה אוהב, אדם אוהב לאכול, אדם מה, לכבוד שבת, או אפילו ביום חול עכשיו בא לו עכשיו איזה נס קפה שהוא אוהב, או איזה קפה, איזה חתיכת דוגה שהוא אוהב, הוא אומר, תשמע, אולי זה מותרות. הוא אומר, צאנז הרבה, מה פתאום מותרות? מה פתאום מותרות? הוא אומר, אתה אוכל את זה, ואתה מודה להשם, תודה רבה שהבאת לי את זה, שאני, יש לי תאבון, יש לי חשק לאכול, ואני אקח את זה בחיותי, ואני לומד יותר באווירה טובה. הוא אומר, לא רק שזה מותר, אתה נהיה קדוש. הוא אומר, צאנז הרבה, קדש עצמך איך? במותר לך. על ידי המותר לך אתה עובר להיות קדוש. אם אתה מתכוון שבאמת יהיה פה שטייגן, אתה נהיה קודש קודשים. אז איך האנשים הגיעו לכוח של השגות? אנשים שהגיעו לכוח של השגות של סיגופים, כמו הבבא סאלי ועוד, שהם הרגישו כבר בצום יותר נעים בגוף, יותר כיף בגוף, זה לא במשנה ברורה קצת, דרש מחץ, זה גם כזה, יותר נעים בגוף בסיגופים. אנשים קרקענו אבל, הדאגה היחידה שצריכה להיות איך אני אריה, איך אני ערני, איך אני אריה, כמו ליל שישי ועושים מישמר, שרבה קרן עושים מישמר. זה מה שהסטייבלר ומרן הרב שחר יונקת, פעם ראות הרב שחר לומד כל הליל שישי, אמרו לו מודעב,
אתה נגד, אומר לו להציץ, זה לא קשור למשמר, פשוט שהגברה נפתחה, קשה לה להיסגר, זה בעיה אחרת, זה לא קשור למשמר, כן? אבל מה קורה לאנשים שעושים משמר כל הלילה? הסתכלו בבקשה, שבוע, שבוע, מה שהיה. מוצא שבת, בשבועיים. אנשים ישנו בשבת 6 שעות לפני. ואחרי זה, בזה עוד 6 שעות אחרי. וגם למחרת, בלי סוואק, בא לכל הדרך. בוקר טוב, פאק על המח, אתה? לא התאפסתי עדיין. וישן 14 שעות בממוצע, וכל הלילה דפק אבטיחים משתבח שמולד, רבה הראשי של ברמן ואנג'ל, והבן אדם, לא התאפסתי, עדיין הרגל לא חזרה. טוב, צריכים ללמוד, יש עניין בלילה. בלילה אחר ליל שישי, אתה לומד כל הלילה, ואז ביום שישי לא רואים אותך בית מדרש, תלמד עד 3 בלילה, לך לישון עד איזה 7, 7 ורבע, תקום, 4 שעות זה יפה לישון, תקום יפה, תפלל, תלמד, תפלל נוחה, בצהריים שענו שעתיים. הנה בוא, אתה בא לשבת, קודש קודשים, קדוש דור, תחי, עוד מילה אני אומר, אני מסיים. שבתות עכשיו. אתה לא נעים לי להגיד, את היסוד שלמדנו עכשיו, הבעירה צריכה להיות, אברך התפקיד שלו להיות תמיד עם פרייה, וזה פרייה, כל הזמן, שזה הסמך מהם שותק, והמטריה עם ישראל בוערים במצוות. עוד משפט בזה אני אסיים, שקצת לא נותן מוסר לאף אחד, אתם בפרט אברכים צעירים. בפרט בגלל שאתם כאלה צעירים, אני רוצה להגיד משפט שאני רואה מהשטח. אתה יודע, הפרץ כאלה משתיים, הוא ביטל את השירי שבת, בפרונוביץ'. למה? כי הוא ראה שעושים איזה לצנות, מה זה לצנות? גרעינים, יהלומה, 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 שמעת מה קורה, מה הוא עובד? אמר, ככה שרים שירי שבת. שירי שבת? זה הזמן שאתה יכול להתחבר לקודש ברוך הוא, שירי שבת. גם אשכנזים וגם הספרדים, אשכנזים, בשירים שלהם, בפיוטים של האשכנזים, אני נמצא בתשעה ואני יודע מה זה. לפעמים אתה מגיע לרגעים, יש שיר שנקרא ליבי ליבי, ליבי ובשרי אינון חי. משהו משהו מיוחד, צמא נפשי לאלוקים, לקל חי, ליבי ובשרי. שערי בשער את זה בסוף התשעה, אני אומר לכם, הרבה פעמים, אוטומטית, הדמעות נשפחות. אז ליבי, אז כמה, הפייד שם מתקמע על השם יתברך, ליבי ושרי, יראה לו רעי, וכולם שרים ביחד, זה מביא עוצמות. והוא עדין בקשות, אלה שמתחברים לבקשות. יש אנשים שאצלם בקשות, זה לא לבוא לשמוע פייטנים. אצלם זה כמו מוסף של ראש השנה. הוא נכנס לבקשות, הוא שמות, הוא יכול לפקוד מהבקשות, הוא מתחבר למלך. עכשיו, בדור הצעיר יותר, זה קצת ירד, אצל לנו רב. ירד. מגיע שבת, אז מה עושים גרעינים? מגרעינים, אוכלים. ויאללה, מסתלבט, ונייס וכולי, והכל צ'לה בלג. אין שבס, אין שבס, לא מרגישים את השבס. כתוב בפסוק, יחלו היום, כי שבת היום השם, היום לא תמצאו בשדה. הבן של הצנזר רבי שינובר, כן, רב הקדוש שינובר, הוא היה אומר ככה, יחלו היום, מה משנה יחלו היום? מגיע שבס, יחלו, תאכל את השבס. יחלו היום! אומר, כי שבת היום להשם! אומר, הצדיקים יודעים ששבת זה להשם! את היום הזה לא תמצאו באנשי השדה, הם לא מבינים מה הפשט. תאכל את שבס, מגיע שבס. מחילה חבר'ה, הולכים לים ביום שישי. חוזרים כמו גמבה. אני רואה את זה בדרשות שאני דורש. רואה אנשים, עוד לפני הרצאה הוא נפטר מוות קליניקה. הוא נפטר עם עיניים פתורות, נכנס לזבובים, יוצא לי. הוא עדיין בטראומה מהים, אתה יודע, הוא עדיין, הוא שומע אותך. צא מהמים, צא מהמים, עדיין לך צא מהמים, הוא מדמיין את הרב עם ברמודה, אתה יודע, משהו, אין לו על הברמודה, הוא מדמיין את הרב עם ברמודה, בוא נעשה כפכפים, נפלת הרב, חבל. מאין הובה גמור. ואז אשתו אומרת לו, תשאיר שיר, אומר, אני אשאיר לך, עוד לא אכלנו, תאכל זה סכנך, תאכל. תשאיר עכשיו שיר, אומר, אני אשאיר לך שיר יפה של ויז'ליץ, נומי נומי. אז הוא הולך לספה חביבי, הספה קורא לו בוא בוא בוא. תן, אומר לי, בא בא בא, לך לספה חביבי, גמור. אז הוא אומר, אשתו, תאירי אותי, ראה משל לברכת המזון. ואז הוא קם לברכת המזון וברכות השחר כשהם מחוברים. במחשבות המחוברות. הוא מדליק את האור, בעולם יחוברו, מדליק את האור. ליל שבת, ליל שבת, חזוני שומר עם גוי, יתאם מה זה לימוד בשבת אחרי חצות, הוא ירצה להתגייר ביום ראשון. ליל שבת, ליל שבת קודש. מה זה, צמא נפשי לאלוקים, ליל שבת, איפה? לא יעבור אליך שולחן בלי שירי שבת, והאברכים הצעירים, תדעו לכם, אחרי זה הילדים גודלים, לא הרגלת אותם, שאתה עם אשתך לבד לא הרגלת, הילדים גודלים, הם לא רוצים לשבת, לא רוצים ללמה, מה אתה עכשיו מעמיס מה שלא היה, וגם אשתך והרגלת, עכשיו תכניס לדברת תרגיל, נגמר מנה ראשונה, תתחיל לזמר, אפילו שיש לך קול, כאילו אכלת קול רבי עם חולות, לא משנה, שיר.
וגם אלה שיש להם ילדים, והילד לא יושב על השולחן, ולא שומע, לא משנה, זה נכנס, בסוף זה נכנס. בסוף זה נכנס. יש, לא, לדעתי, לא כדאי שלהם ביום שישי. דרך ביום רביעי אחרי צהריים, משהו זה, איזה בריכה. יום שישי, נגמר השבת. מה, אתה חוזר, כולך גמור, כולך עייף, שבת, צריכים לבוא, שבת! כתוב בזוהר הקדוש שזה זמן מלחמה, זה היצר רע ויצר טוב מלחמים, שבת זה הזמן לחטוף את הבת של המלך, כך אומר הזוהר הקדוש, שאדם מחזיר לעצמו את העומק של הנשמה של כל הנר לכם, נפש הוא הנשמה חיי היחידה. זה היסוד שדיברנו, וזה פריה. הארץ הזאת, וזה פריה, אני אסיים את דבריי כמו שהפתעתי סופית פעם 19. שהיסוד רבו ישראל, שהאברך צריך לדעת, שאם אני חי בעולם הזה, חי בעולם הזה, עם התורה הקדושה, זה נקרא חיים, זה נקרא חיינו ואורך ימינו. אבל אם אני מרגיש שם מוסר נפש וכבד עליי, וכל, אתה יודע, יש שם רדה אחרי שעתיים שהוא בכולל, הוא מחפש להיות עסקן. כבר דובר לחברותא שלו, של סוגיה קשה, מה דעתך על גמח לאברכים? אתה יודע, הבאתי עושה בנייה כזה, אור, מה דעתך על גמח? אתה יודע, יש שם אברכים סובלים שאין להם חמח, כואב לי עליהם, ראית פעם אברך בלי חלחי? אין דבר כזה. כל אברך זה שמונה חלות מיותרות, וכל אחד צורק, מסכן אברך, איך זורקים לו חלות מיותרות לחבל. תשמע, גם יין, יש מחסור ביין לאחרונה. מחסור ביין, אחי, יש יין יותר זול מטרופידה, אבל חבל על הזמן, כן. יין, בשפע יין, חבל על הזמן. לא, אז בוא נעשה גמח, חלות ויין לאברכים, אין בעיה, יפה מאוד, אבל מה זה קשור לשלום נמצא סדר? ואז כשהוא אומר לו עוצרים, ואז הוא אומר, תשמע, גם ביצים וחלב, חשוב מאוד, ואז תראו אותו כל היום, ואומר לו, מביא ביצים וחלב, או מביא הוא ותנו בה ביצים וחלב, הולך, הולך. תגידי, מי ביקש תהיה עסקן? זה הפתח לעסקנות. שב תלמד, שב תלמד. אתה לומד, יש שם הכל, נגמר הסיפור, אתה לומד, זה חסד, זה הכל, אתה מוריד כל השבע לעולם, זה עושה חסד, בבית, בחוץ לרדת, שום בעיה. שב תלמד, בואי סי, אני אסיים סופית. למען ינוח, וביום השני שבת השם אלוקיך. למען ינוח שוכה וחמוכה, כמוך וינפש בין עמתך והגר. פסוק הזה לא מובן. ששת ימים אני עושה מלאכה, שבת אני נח, למה? אתה יודע למה שבת שבתון? בשביל החמור. למען ינוח שוכה וחמוכה, וינפש בין עמתך והגר. זה שבס? למען ינוח שוכה וחמוכה? מה הולך כאן? שבור רבי סמשת, האם רמץ ביגור? יש מדרש ידוע, רבי יוחנן בן תורת, מדרש ידוע שזה אחד שהיה לו בשור ונתן את השור הזה לגוי והשור לא רצה לעבוד. טוב, הוא קרא ליהודי, לא עובד, אמר שתייה שתייה, היא פשוט הייתה בבעלותי, לא רצה לעבוד. אמר לה גברת בהמה, הלו, הלו, חדווה, עדנה, פרה, הלו, את עכשיו אצל הגוי, תעבדי, נחיה לעבוד. הגוי אומר, יא בוי, כן בליב, תראה מה זה, בהמה דוסית, הבהמה אינטלנט